Ja. We are on protocol. Yeah, אז אני חושב שגם, תראו, כבר הצטרפו לא מעט, אני חושב לפחות איזה 70-80 אחוז מהנרשמים, אז אני מניח שמי שיצטרף עוד מעט יגיע, וגם אנחנו מקליטים את הכל, זה הכל בסדר גמור. אלי, ברכותיך, בבקשה, כן, על פתיחת מילה אנחנו הסשן נגיד. כרגיל. כן, אז אנחנו, אני רואה שרובם כאן מכירים את מיטל, אנחנו לא נפתח בזה, אתם מכירים את הפעילות, הסל, אני מזכיר שקיים ואתם מוזמנים כמובן לרכוש דרכו לא מעט מוצרים וכלים, מערכות טכנולוגיות שיסייעו לכם בשימוש, אבל אני רוצה כמה מילים על המודל והפעילות שלנו במיטל ומודל. מאוד שמחים על השקת מערכת מודל 4.1, חיכינו לה לא מעט, אני חושב שהמוסדות חיכו לה, אנחנו רוצים באמת לראות מה החידושים והכלים, מה החידושים ואיך זה יכול לקדם אותנו בלמידה והפעילות בהשכלה הגבוהה. אני מזכיר עוד שתי פעילויות שמיטל מקדמת סביב נושא הטכנולוגיה, סביב נושא המודל, לא ניכנס לשאר הטכנולוגיות, אבל סביב נושא המודל. כמובן שימי העיון והמפגשים שאתם מכירים, אחת מהם זה המפגש הזה, אבל יש לנו קבוצה שעוסקת ומקדמת נושא פיתוח המודל המשותף. התחלנו את זה בשנה שעברה, נדב אולי יגיד בחלק שלו עוד איזה מילה על הפיתוח האחרון שעשינו שם, ואנחנו נרצה להמשיך ולפתח בתחום הזה, שלא כל מוסד, או שבנוסף לכל הפיתוחים שנעשים במוסדות, נחשוב ביחד איך אנחנו יכולים להרחיב את הפעילות הזאת של פיתוחים משותפים בעזרת איזשהו תכלול של מיטל של הפיתוח המשותף, מהם הצרכים היותר מדויקים של המוסדות, ולראות איך אנחנו ביחד מפתחים את הכלים האלו. בהמשך גם נחשוב, וחשבנו על זה בעבר, איך משלבים את זה בקור של הפיתוחים הבאים של מערכת המודל. ואני חושב שזה, התחלנו תהליך שנה שעברה, אני חושב שזו הזדמנות טובה להמשיך את זה. לנו חשוב לקבל מכם מהם הצרכים ומהם הדגשים שהייתם רוצים להמשיך ולפתח, וכמובן להשתמש במה שכבר נעשה, גם במוסדות האחרים שרוצים לשתף את האחרים, וגם מה שנעשה אצלנו במיטל. מי ש... אני מקווה שבדיון, בחלק האחרון של המפגש, גם נדבר על זה, ואם יהיו צרכים נוספים, אז נשמח לקדם אותם ביחד. אז אני, זה החלק שלי, אני מעביר את זה לנדב, שארגן כאן יום נהדר, אז תודה נדב ותודה לכל האחרים שמצטרפים, ובואו נתחיל. כן, תודה אלי. למעשה, מה שרציתי גם טיפונת לדייק זה שיצא שכל שנה, כל גרסה, כל חצי שנה למעשה, שמשתחררת גרסה מייג'ור גדולה של מודל, מתרחשים פה בארץ מספר השקות מקבילות, מבוזרות, והחלטנו לנסות לאחד אותם ולהיעזר בעיקר במודל פרטנר שלנו, סיסביינד, הם בצורה רשמית מקבלים את כל המידע הכי עדכני ומדויק, במקום שאני צריך לדוג אותו ולחלץ אותו מכל המקומות, והזמנו את אבי מחברת סיסבנק שיציג את החידושים הרשמיים, כמו שהם מוצגים חברת מודל. בנוסף, התאמות מיוחדות, כן? שקשורות גם לגרסאות אולי יותר קודמות, כי אני לא בטוח, תכף נגלה אולי איפה כל אחד נמצא. הכנתי כמובן, כהרגלי, כמה סקרים קטנים, כדי שכולנו נהנה אחד מהשני מלהסתכל על תמונת מבט כללית, על איפה אנחנו עומדים כולם, אחד ביחס לשני, כל אחד בעצמו. ואבי ביקש גם שנפתח את זה לקהל הרחב, אז הזמנו מעבר לחברי מיטל פה, כל מי שזה איכשהו רלוונטי ומעניין אותו. אז גם אם לפעמים, תוך כדי המצגות, נעלה דברים שקשורים לחברי מיטל, אז אני בטוח שנצליח גם אולי חלק מהם להנגיש לאחרים. אני פוצח כבר באיזושהי אינטראקטיביות קטנה, בואו תנסו להגיד באיזה מערכת מודל אתם כרגע משתמשים. אני מקפיץ איזה קוויז קטן, לאנץ'. מקווה שכולם רואים. כן, רואים, אני רואה ישר מגיבים, אוקיי. אוקיי, 40 אחוז, 50 וקצת, ענו כבר. קדימה, קדימה, קדימה.
אתם לא יודעים את התשובה, תמציאו. אין ציון סופי. בסדר? 63% ענו. 6. הנה. 9. 69%. שאלות קלות, כן? שאלות קלות. מבקש לא להעתיק גם אחד מהשני. פשוט... יאללה, 70% אני משחרר. End of poll. Show result. רואים את התשובות? רואים את התשובות. אז ככה, לפחות כל מי שיצטרף פה, זה איפה שאנחנו נמצאים. נכון, יש פה כמה מאותו מוסד. צריך לפעמים, מקווה שזה לא הטעיה יותר מדי גדולה. אבל... כן, 3-9, 3-9 היא גרסת LTS, Long Term Service, כזאת שמקבלת איזה שנתיים אחורה תיקוני סקיורטי ובכלל פיצ'רים. אז אני נמצא שם לפחות, עם השרתים שאני משהו באחריותי, ואני מניח שגם לא מעט אחרים. 3-11, הגרסה הכי עדכנית, אחרונה של סדרת 3, ואני רואה שיש לנו פה איזה מספר חבר'ה אמיצים שהם כבר ב-4, חצי שנה, מעניין. לא יודע אם זה מישהו מהאקדמיה או שזה... כן, אז אני מניח שאולי תוך כדי המפגש או במהלכו, לקראת הסוף, ננסה באמת לשמוע באזור במפגש שיהיה בו קצת יותר מקום לדיון, אולי קצת חוויות מגרסה 4.0, איך זה היה השדרוג, אם יש איזה משהו מיוחד, מעבר למה שאבי יגיד ואולי אני אגיד, הניסיון שלנו. אלו אתגרים יש עם 4, ואני רואה שיש כאלה שהם מתחת ל-3.8 או פחות, לעבור לגרסה 4.1, אתם תצטרכו לשדרג לגרסה 3.9, זה הדבר היחידי שאני כרגע אומר, אולי אנחנו נרחיב על זה בהמשך, אבל זה האתגר הקטן שיש למי שנמצא מתחת ל-3.8. טוב, אז זה פחות או יותר היה הראשון. יש לי עוד כל מיני שאלות מצחיקות ומשעשעות לכולם, אז אני אנסה לשלוף אותם תוך כדי בהקשרים המתאימים. אבי, אני מניח שאתה מוכן. נגיד, כן. קדימה. יאללה. הבמה שלך. טוב. אז שלום לכולם. אני רוצה להודות למיטל, אלי ונדב שככה הצטרפו ושיתפנו באמת פעולה כמו שנדב הזכיר. הכנו כוחות עם המיטאפ של מודל ישראל, באמת לייצר פה קהילה איפה שאפשר באמת לייצר את זה ולנוע כקהילה ולא כבודדים. ולייצר את המפגש הזה, אז אני אתחיל עם השיתוף. אקבל פידבק, שומעים אותי טוב, רואים את המצגת. כן, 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 מלא. כן. אז אני גם אומר שאני אהיה בצ'אט וינסה תשובות קלות לשאלות איכשהו להגיב, אבל גם אבי, נכון, אתה אומר שאפשר מדי פעם... אני אוהב שמתפרצים, כן, זאת אומרת, אם מישהו מרגיש שרח מתפרץ, אז שיקח את זה. אז ככה, שזה יהיה דיון כזה פורה. אז אנחנו מתחילים, מה חדש, מודל 4.1, קצת היכרות קצרה, נתחיל מהיכרות איתי, אבי לוי, CTO בסיסביין, סיסביין פרימיום מודל פרטנר, מחזיק עוד כמה כובעים נחמדים בתוך הקהילות של מודל, פרטי התקשרות, תרגישו חופשי, ליצור קשר בכל דרך. אז קצת על כל המודל, אז מודל LMS, מסביב למודל LMS, יש לנו במוצרים, יש לנו את ה-Workplace, יש לנו שזה מודל בהתאמה ל-Enterprise, מקומות עבודה, מודל App, שזה בעצם האפליקציה שניתן להוריד בכל החנויות, למובייל, היא כתובה למובייל, בסדר? זה לא גלישה בדפדפן למודל, לאתר שלכם. יש את המודלנט, שמתחיל ככה יותר לרקום אור וגידים ולפתח קהילה. לפני שבועיים היה מפגש ראשון של מפתחים של מודלנט, הוצג כל היכולת איך להרחיב אותו ולפתח אותו. המטרה שלו היא בעצם לשתף תכנים, לא רק לשתף פלאגינים, לא רק לשתף את התשתית של מודל או איך מודל בנוי, אלא
בא בעצם ליוזרים שבאמת משתמשים במודל, ונותן להם יכולת לשתף תוכן. בשירותים, אז יש לנו את מודל אקדמי, מי שלא שמע, לא מכיר, best practice לרכוש ידע במודל, מתחיל פה, מתחיל. תנר, שוב אני אומר, זה מתחיל, כי זה גם מהשנה האחרונה, אם אני לא טועה, ויש שם סרטיפיקציות ותהליכים ולמידה גם עבור מורים, גם עבור אדמינים, גם עבור מפתחים. אני מקווה שבקרוב גם לאנשי UX UI, ושירחיבו את זה גם ל-advanced. כרגע זה מתחיל בבייסיק, ולכן אני אומר, הדרך בהכרת המודל מתחיל פה. יש לנו את מודל קלאוד. מודל קלאוד בעצם מציע שירות SaaS למודל. כל מי שצריך להתחיל לעבוד עם מודל, בחבילות קטנות, זה מתחיל לפי משתמשים, כמות משתמשים, עד 1,000 משתמשים. אני ממליץ לכם להשתמש בשירות של מודל קלאוד. אם אתם בסקיילים יותר גדולים של מעל 1,000 משתמשים, אנחנו כפרימיום פרטנר מציעים פתרון משלים, ואתם מוזמנים לפנות לסיסביינד לקבל הצעה על שירות SaaS או PaaS עבור המודל. וספקי שירות מוסמכים, ביג בלו בטן, אינטליבורד, בלק, תעזור לי נדב, החבר'ה של ה... מה? אקססביליטי? כן. בלקפילד. כן. אז יש כל מיני חברות שבעצם עוברות הסמכה ביחד עם מודל, כמו שאנחנו נותני שירות כפרימיום פרטנר, הם בעצם פרימיום פרוביידר, הם בעצם מייצרים את המוצר שלהם באינטגרציות מאוד מותאמות עבור המודל. כל זה ביחד בעצם על מנת לתת פתרון מושלם ל-LMS, ל-Learning Management System, גם עבור מפתחים, גם עבור מנהל למערכת, לומדים, מורים, בעצם כל מי שנוגע במערכת. אז מודל LMS, כולם מכירים מודל קום או מודל אורג במקרה של קהילה. מודל קום זה האתר היותר קומרשיאל, תחת LMS, אתם יכולים לקבל פרטים נוספים על המודל. ובעצם על מה אנחנו מדברים היום, אז אני דווקא אתחיל משינויים שאני קורא לזה שכחנו ממודל 4.1, כי באמת לא כולנו עשינו את המעבר הזה או משתמשים בו היום ביום יום. 4.0. ראינו שרובנו לא, ואחר כך נדבר קצת על מודל 4.1. אז מה הספקנו לשכוח? במודל 4.1 בעצם נכנס שינוי מהותי והכי מורגש בתוך הניווט, בתוך האתר. זאת אומרת, עשו מחקרים, עשו בדיקות, לקחו את הזמן לחשוב איך משנים את המודל, מה רוצים לעבוד במודל 4, והחליטו שזה יהיה בעיקר הניווט, אז הוא קל, אינטואיטיבי, מהיר, יותר ברור איך נעים באתר, למה לצפות, יש היררכיית ניווט פשוטה, הפחתה בעומס הקוגניטיבי, זאת אומרת, אין המון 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 כפתורים עם דרופ דאונים וכניסה מתחת לשני, אין יותר את המסכים האלה, לא תראו יותר ניווטים כאלה, ויש עקביות, גם במסכי המובייל וגם במסכי דסקטופ. אז הדבר הראשון בניווט, בעצם הניווט הראשי, זה חלק, אתם רואים את העכבר שלי? כן. יופי. אז זה העכבר שנמצא, זה העכבר, סליחה, זה הניווט שנמצא בהדר, הוא סטטי, בסדר? למעט היכולת, הניהול מערכת, והיכולת של מנהל המערכת להוסיף custom menu, בעצם הוא סטטי, הוא קבוע, הוא לא ישתנה, לא משנה באיזה עמוד אני נמצא באתר, אוקיי? אני תמיד אראה אותו באותו אופן. בתוך הקורס יש שינוי בזה שבעצם התפריט הימני הוא הפך להיות אינדקס, בסדר? הוא מתאר איפה אני נמצא כרגע, על מה אני מסתכל כרגע בקורס שלי. אני נמצא בסקשן הראשון, בסדר? ולכן זה הערכים שאני רואה. אם אני אגלול עם העכבר, אנחנו נוכל להראות את זה בהמשך, או אם תרצו לקפוץ לדמו עכשיו, אפשר לקפוץ לאיזשהו מסך דמו. ככל שאני אגלול כלפי מטה באתר, הסמן הכחול פה, בעצם יסמן לי איפה אני נמצא,
כאשר by default הסקשנים כבר הם קולאפס, יש, הם מגיעים בצורה של קולאפס ולא צריך להתקין טופ קול. ואם אני בתוך פעילות ספציפית, אז אותה פעילות תהיה מסומנת. כרגע מסומן שאני מסתכל על הסקשן, ולכן הסקשן עצמו מסומן. יותר מזה, אם אני אפיל מעקב השלמה, אז יהיו פה עיגולים ריקים או ירוקים מלאים, שאומרים האם השלמתי את אותה פעילות או לא השלמתי אותה. יש לי פה גם גישה מהירה לפונקציות. אני רואה בתוך הקורס, יש בעצם תפריט שמנגיש אותי לכל מיני אזורים שרלוונטיים לי. זה דווקא כן, זה נקרא התפריט המשני, אוקיי? הוא תפריט שהוא דווקא משתנה. מה שכן קבוע בו זה שהוא יציג עד 5 פריטים מהתפריטים הקודמים שאתם מכירים מקורס, ובעצם כל השאר ייכנסו לאפשרויות נוספות. בסדר? אז אם חסר לכם איזשהו פונקציית ניווט של הקורס, מה שהייתם רגילים לראות בבלוק ניווט, קורסים, ניהול הקורס, ואז תחת ניהול הקורס המון המון תפריטים, אין את זה יותר. יש פה את הפונקציות הנגישות. בעזרת תכנות קל ניתן לקבוע את הסדר של מי החמישה פונקציות, 5 פונקציות, שנגישות בתפריט, ומי נמצא בתוך אפשרויות נוספות. כמובן שזה לפי סוג ההרשאות, זאת אומרת, הגדרות אין לתלמיד, יש רק למורה עורך. משתתפים יש לכולם, ציונים יש לכולם, דוחות יש לכולם, אבל כל השאר נמצא תחת אפשרויות נוספות. מה שפעם היה בגלגל, כן? גם בגלגל. מה שפעם היה בגלגל, נכון. מה שפעם היה בגלגל, או תלוי איזה, אם זה פורצון, זה היה נמצא בהדר, וכל מיני אזורים. נכון. כל ערכת נושא והשיגעון שלה. אז פה לא. אז יש לנו תפריט משני, ויש לנו את האינדקס של הקורס. סרגל צדדי, או סרגל הבלוקים, תקראו לו איך שאתם מעדיפים, הוא בעצם סרגל נפתח, לא, אין צורך יותר להתקין איזשהו תוסף ערכת נושא, זה מגיע by default. אם הוספתם, אם קיימים בלוקים, אז יש את הלשונית הזאת, אם לא, היא לא קיימת, אל תחפשו אותה, או אל תהיו מופתעים למה אין. ובעצם יש לי יכולת לסגור על ידי לחיצה על X, אין יותר את ההמבורגר שפותח סוגר, פשוט X. אני רואה פה את הבלוקים, וכשאני רוצה להוציא ולהכניס, אז זה מהלשונית הקטנה פה. לא שאלה. כן. זה יכול להיות פתוח מראש, או שתמיד צריך לקרוא צלבי? כן, זה משאיר את העדפה הדפולטיבית של המשתמש. זאת אומרת, זה לא, אתה לא יכול לאכוף את זה באופן קבוע, אלא אם כן אתה עושה שינוי בערכת הנושא, אבל זה בדרך כלל משאיר את זה באותו סטטוס שהמשתמש השאיר את זה בפעם האחרונה כשהוא היה בדף. אוקיי. יש פה עוד דבר שאולי לא ציינתי במצגת וככה קופץ ליין, כל הפוטר נכנס לסימן שאלה פה, למטה. אני חושב שזה יותר נקי, יותר נעים. אני אציג את זה בהמשך באיזשהו דמו, אבל שתדעו שהפוטר לא נמחק, הוא פשוט צומצם. אז באמת, חוויית המשתמש בקורס היא הרבה יותר אינטואיטיבית, היא פשוטה, אתה יודע תמיד איפה אתה נמצא בעזרת האינדקס, היחידות לימוד by default יכולות להתקפל, הפעילויות הפכו להיות סוג של כרטיס, בסדר? בואו נציג את זה. אז זה בעצם, כמו שאמרתי, אני יודע איפה אני נמצא, אני יכול בצד ימין לצמצם ולהרחיב את האינדקס. מי שעשה קורסים בקורסרה ובעוד כל מיני אתרים כאלה, אז הוא מכיר את זה, את האינדקס הזה בצד ימין, שאומר איפה אתה נמצא, באיזה פעילות אתה ובאיזה סקשן אתה. אז קל להתמצות ולדלג. האייקונים עברו רענון. אז ב-4 הם חודשו וקיבלו איזושהי נראות מרעננת. וכמובן, עם כל ההכנסה של ה-Reactive UI ושיפור חוויית הפרונט, אז גם המעבר למצב עריכה הוא מרגיש הרבה יותר מהיר, הרבה יותר פשוט, והוספת המשאבים קיבלה איזושהי נראות חדשה גם כן, בעצם
בתוך הקורס, במצב עריכה, זה כבר לא איזשהו סטרינג, זה ממש מקבל כמו מין קארד משלו. אפשר שאלה? כן. טוב, אנחנו עברנו לארבע, אתה תגיד משהו על הנראות של האייקונים של קבצים, שהיום זהים אחד לשני ואי אפשר להבחין בין סוגי קבצים? לא, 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 לא העלית את הדיון הזה פה, אבל זה מעניין, לא, לא... יש על זה גם דיון בטראקר, לא כולם מבסוטים מהדבר הזה. זה נורא, זה נורא. בוא רק תחזור עוד שנייה אבי אחורה, אני רוצה רק עוד דגש קטן, הצבעים מסמנים סוגים, לא יודע אם לקרוא לזה ממש פדגוגי, אבל מקבצים של פעילויות עם מחנה משותף. בדיוק. כן, הכחולים זה פעילויות אינטראקטיביות, הירוקים זה כשאתם רוצים לשאול משהו, לקבל מידע מהסטודנטים, הכתומים זה יותר שיתופי כזה, כן. פורומים, בסיס הנתונים, אגרון מונחים, וויקי, כן. כן, והכחולים זה דברים סטטיים, אני חושב אולי יותר, כאילו, פסיביים. ורק ביג בלו בטן צריך... עוד להתעד... נשאר ככה קצת שונה. כן, לא, זה... נכון, אבל אולי זה צד שלישי כאן, זה עוד לא ליבה. לא, לא, זה ליבה. זה ליבה, אוקיי. כן. הצד שלישי עכשיו נראים מוזרים ביחס לליבה. כן, צריך להתקן. אוקיי. היוזר טורס, היוזר טורס קיבל גם הוא רענון משלו, בעצם הוא תומך בריץ' טקסט, אתם יכולים להכניס פה, אתם רואים, זה כבר לא רק הטקסט הבנאלי, אלא ממש תמונות ו-HTML, הוא מביא איתו רענון, הוא נראה הרבה יותר טוב, ואני מאוד מאוד ממליץ להשתמש בו, באמת, הוא יכול לחסוך הרבה... טלפונים לספורט וכל מיני בעיות הטמעה. עכשיו שאפשר לשים בו כמעט הכל, סרטונים, מה שאתם רוצים. אז זה עוד חידוש שנכנס. וזהו, זה ככה היה קצת אחורה. נדב, אם אתה רוצה להזכיר עוד משהו שפספסתי על מה היה בארבע וחשוב להזכיר, כי ככה זה... סיפו דוחות, אבל אתה, אני בטח... לא, נדבר על זה. נדבר על זה. נדבר על זה, נכון, סיפו דוחות. מה שאני הולך לדבר עליו גם בארבע אחד, אז אני קצת הזנחתי, אבל... מעולה, מעולה. בסדר. אז ארבע אחד. אז הארבע אחד הוא LTS, שזה בעצם Long Term Support Release. אני שנייה אביא פה איזשהו... מגניב לפה איזשהו שקף, זה לא שקף, זה האתר. כשנפרסם את המצגת, לינק על התמונה הזאת, תביא לאתר הזה. או שימו את זה פשוט בפייבורית אצלכם, שתדעו איפה אתם נמצאים, בסדר? לא להתעקע מאחורה, כי אתם עלולים להגיע למצב שאין לכם ספורט, בסדר? במקרה, מי שב-3.9 קיבל זמן פציעות נורא נורא ארוך, אם אנחנו בקטע של מונדיאל, כי מודל לקחו את הזמן עם גרסה 4, ולכן הם העריכו גם את 3.9 וגם את 3.11, הם העריכו את כולם, כדי להמשיך לתמוך עד שהם שחררו את 4, אז פה אנחנו רואים את התמיכה הארוכה מאוד של 3.9, שהיא לא קרת בדרך כלל. LTS נותן לכם בעצם ביטחון, שאתם מקבלים סוג של תמיכה לשלוש שנים הקרובות. למה סוג של תמיכה? זו תמיכה מלאה ברמת בגים במשך בעצם שנה, ועוד security patches במשך שנתיים נוספות. וזה המשמעות של long term support. ואם אתם רוצים באופן כללי לדעת מה קורה ומה עם הגרסה הבאה, אז זה מופיע פה, ופה רואים טיימליין קדימה גם כן. ועדכונים, ואפשר לראות במיינור ורז'ן שינויים, אז אני ממליץ לכולם ככה להחזיק את הדף הזה קרוב. אוקיי. אז כל מי שמתכנן מעבר, כן, זאת הגרסה, וחידוש ראשון שנדבר עליו זה ה-Tiny MCE 6. Tiny MCE, כולנו מכירים אותו, הוא לא חדש במודל. מה כן חדש איתו? זה בעצם שמודל אמרו, אוקיי,
אנחנו הבנו שלא, שאנחנו בעצם עובדים באופן סורס, ואנחנו מעוניינים להשתמש באופן סורס אחר, ולא תמיד אנחנו רוצים להמציא את הגלגל. ונכון שהמצאנו את הגלגל עם אטו, כי אולי טייני לא יתאים לנו אז, אבל גם אטו פורש, הוא בעצם הוכרז רשמית כמשהו שבדרך החוצה, הוא עדיין כתוב בטכנולוגיה של YUI, קצת מיושן, קצת מאוד, אפילו YUI בעצמו לא מתקדם, ולכן בעצם מודל החליטו להסתנכרן עם העולם, ולהסתנכרן עם טייני MCE עדכני ביותר, והוא נראה ככה, בעצם כשאני מאפשר את הטייני MCE החדש, זה הנראות, הלוגו פה, בשלב ראשון אני ממליץ לכם להדליק אותו, זה פיצ'ר שאדמין יכול להחליט האם להציג את הלוגו כן או לא, איך? כי ככה אתם יודעים שאתם מטייני אנחנו, הוא ככה איזה סמן ראשון, בדקה ה-90 הצלחנו להכניס פה תמיכה בכיווניות של RTL, הוא עדיין בפנים מתחת מאחורי הקלעים, יש לו עוד כמה בעיות RTL קטנות שהוא לא מטפל בהם, וכמו שאתם רואים, עוד לא מתורגם עד הסוף, אז קהילה, אתם מוזמנים להוסיף תרגום, נדב ומיקי ישמחו לקבל את הבקשות שלכם, ולאשר אותם. הוא כן תומך בכתיבה, זאת אומרת, שימו לב, כשכתבתי פה שלום לכולם, זו הדגמה של Tiny MCE בעברית משולב עם אנגלית, זה נכתב תקין, השש, אני מבטיח לכם שלא כתבתי שש, ואז Tiny MCE, רשמתי Tiny MCE שש, והוא כתב את זה בצורת תקינה, זאת אומרת, בגלל הכיווניות, אז זה עובד תקין. איפה זה לא עובד תקין? כשתנסו להשתמש בטייני MCE בתוך ה-assignment, לצורך העניין באונליין submission, אז שם בהמרה ל-PDF, אם אתם משתמשים בזה, אז לא כל האלמנטים יאמרו כמו שצריך, או ביצירה של מיילים, כי לא על כל תגיד פה היא מתויגת נכון לגבי הכיווניות, ולכן יש אזורים שצריך עוד להשתמש בו בזהירות. אני לא אומר לא להשתמש, אני אומר, תאפשרו אותו, תשתמשו בו ותנו לנו את הפידבק כדי שנוכל לקדם את זה, כי אם אף אחד ישתמש בו, לא נקבל פידבקים ולא נוכל לתקן את זה, חוץ ממה שאנחנו יודעים. אנחנו נשמח לקבל פידבקים מהמשתמשים כדי, כן, לייצר אותו RTL, תמיכה ב-RTL מלא. הברירת מחדל גם במסודרת כבר לעברית? סליחה? היה פעם ברירת מחדל שזה כאילו צריך ללחוץ. זה כבר בעברית כאילו? אתה יודע על מה אני מדבר? הברירת מחדל של RTL כאילו. כאילו, הוא מתקן, הוא מזהה שאני בעברית, אז הכיווניות תהיה בהתאם, בסדר? האם הוא שותל את הטאג? לא. זה עדיין, נכון, אדם? עוד לא נכנס. נכון, זה עוד לא נכנס. עוד לא נכנס. אז בשורה התחתונה כדאי להישאר את הרגע עם אטו בתור ברירת מחדל ולהתנסות בזה כדי לתת פידבק. בדיוק, לאפשר למשתמשים, כן. להציף לכם, להציף לכם, כאילו תאפשרו אותו, בסדר? אז אם כבר אני מדבר על לאפשר אותו, מאפשרים אותו מתוך המנהל מערכת, מתוך תוספים, ניהול עורכי תוכן, הוא יהיה בחלק התחתון, שימו לב שיש לכם שני טייני, המלצה שלי לא להשאיר את שניהם, זה מבלבל. בסדר? אלא אם כן, אתם כבר עובדים כרגע עם הטייני כדיפולט, אבל אם החלטתם לעבור לחדש, תאפשרו אותו ופשוט תחבו את הישן. איך האדמין מבדיל ביניהם? לי יש שני שיטות להתמודד עם זה. אחד, החדש קוראים לו Tiny MCE Editor, והוא לא מתורגם, אז הוא עדיין באנגלית Tiny MCE Editor. החדש מתורגם, אז יש עורך תוכן מעוצב Tiny MCE, ובהגדרות, כשנכנסים לחדש, יש הגדרה אחת של האם להציג את הלוגו כן או לא, ולישן יש את הנראות של כל תוספי הפלאגינים, שמאפשרים את זה עם איזושהי טבלה, ואז מעתיקים את השם ומרחיבים את זה. אז זה דרך קלה לזהות מפה. אז לאפשר, כדי לתת ליוזרים את היכולת לבחור את זה בדפות, לאמיצים אני קורא לזה, שימו אותו by default ראשון, ואז הוא דפולטיבי, מי שלא שפשוט יאפשר את זה ורק יחבא, יסגור את העין לישן.
מחולל הדוחות. אוקיי, מחולל הדוחות... רגע, שנייה, רגע, אבי. כן. לגבי הטיינים, יהיה אפשרות להוסיף מסמך וורד לאורך התוכן, באטו אפשר, בטיינים אין אפשרות. יפה, אז השאלה פה היא לגבי פלאגינים שבעצם יש לטייני MCE. המבנה פה של הפיתוח בטייני MCE הוא קצת שונה ממה שהמפתחים היו רגילים לעשות עד היום במודל. היה בכנס מפתחים האחרון איזשהו הסבר על איך לבנות פלאגינים, איך להתאים אותם לטייני MCE החדש. האם כבר יש את התוסף הזה נתמך? את זה הספציפי אין. אין, אוקיי, תודה נדב. צריך לבדוק בפלאגין דירקטורי. כן. יש בודדים בינתיים. אבל את זה לא. יש לטייני תוספים בתשלום, שלא קשורים למודל בכלל, ושם לפי דעתי יש את התוסף הזה. אבל אני מניח שמודל בעצמם... יעשו תוסף מקביל שלא בתשלום, בשלב כלשהו. כרגע זה, אין אותו עדיין, הספציפי הזה. תודה. בבקשה. אז שוב פעם, זה לא, זה לא, הוא לא באמת עוד replacement, זאת אומרת, הוא לא תזרקו וזהו, מחליף לכם, זה כן. עוד לא שמה. הוא חדש גם לקהילת משתמשים וגם לקהילת המפתחים, והוא יצבור תאוצה. אין לכם מה לחשוש ממי שמשתמש באטו, הוא לא הולך לפרוש, אני חושב, בארבע שנים הקרובות, אם אני לא טועה, זאת הייתה הצהרה. זאת אומרת, הוא לא יוסר, בסדר? הוא בדרך לפרוש, אבל הוא לא יוסר בשנים הקרובות. זה לפחות ההצהרה שאנחנו קיבלנו, מקווה שאף אחד לא יחזור בו מזה. סליחה. אוקיי, מחולל הדוחות, רובכם בטח משתמשים בתוסף צד שלישי שנקרא Custom Reports, או בעברית, תעזור לי עם השם שלו, איך הוא נקרא, דוחות, בלוק הדוחות, בסדר? דוחות מתקדמים? דוחות מתקדמים, תודה. אז עכשיו, יש פה בעצם מנגנון שמודל באו והכניסו לתוך הליבה, הוא הגיע בכלל מהמודל וורקפלייס, הוא פותח שמה, דרישה שהגיעה מהעולם העסקי, ומודל החליטה בעצם שהגיע הזמן להפיץ אותו לכולם, והכניס אותו לתוך המודל LMS. הוא התחיל בגרסה 4, כמו שנדב כבר הזכיר מקודם, רק שהיו לו בעצם מעט מאוד מקורות מידע. אז מקורות מידע למחול הדוחות, צריך להדליק את ה... לאפשר את זה קודם כל בתוך ה-Site Administration, המנהל מערכת צריך לאפשר את זה בתוך האפשרויות מתקדמות, לאפשר את הפיצ'ר הזה. שוב פעם, יש לו משמעות כי הוא מחולל דוחות, הוא מריץ שאילתות, ולכן מאוד מאוד ממליץ להפעיל אותו כשיש לכם read ו-write, רפליקות לכל מנהלי מערכת פה, זה מחולל דוחות, הוא רץ על הדאטאבייס, הוא מריץ שאילתות, תשתדלו להפריד את בקשות הריד לשרתי ריד אונלי. זו אמירה קצת טכנית, אבי, אני לא יודע אם כולם הבינו על מה אתה מדבר. אני חייב להעיר את זה, כי להדליק את זה בלי לחשוב שזה לא ישפיע על הביצועים, זה קטסטרופלי. אז כן, וזה גם רץ ברמת המערכת, אוקיי? אז בעצם הגדילו לנו את כמות המקורות, במקום שלוש מקורות שהיה בעבר, שזה משתמשים, קורס, והיה עוד קבוצות מערכתיות, אם אני טועה, אז יש לנו פה 12 מקורות שונים, שאני יכול לבחור מתוכם נושא של דוח, ובעצם אחרי שבחרתי נושא של דוח, אני מגיע למסך שבו יש לי מצד ימין, את כל אפשרויות שלי למקורות מידע, זאת אומרת, אם זה בקורס, אז כל העמודות שיש לטבלת קורסז, אם זה קטגוריות, אז כל מה שאני יכול להוציא מטבלת קטגוריות, enrollment, user, קבוצות, זה מה שנותן לי דוח המשתתפים. הוא נוצר עם איזה שהם ערכים דיפולטיביים שאתם רואים פה על המסך. אני יכול בקלות לשנות את שם העמודה, בעצם לחיצה על העיפרון, ואני מגדיר את העמודה מחדש. במקומות שבהם אני רוצה לבצע אגרגציות, אז אני יכול ללחוץ על הכפתור פה, ובמקום להציג את השם, אני יכול לעשות איזשהו קאונט על השמות,
ויוצג לי פה קאונטים במקום השמות עצמם, זאת אומרת, יכולת לבצע אגרגציות על אותו שדה, הסידור של השדות הוא לא חייב להיות כמו בטבלה עצמה, אני יכול בעצם בדרג אנד דרופ לסדר את זה בצורה שונה, להוסיף שדות, אני אקבל פה תצוגה מקדימה, מצד שמאל אני יכול להגדיר תנאים על המידע עצמו, זאת אומרת, מתי, כאילו, תראה לי רק משתתפים שהם בשיוך ידני, אוקיי? מסננים שאני רוצה להציג למשתמש, למי שצופה בדוח, בסדר? זה הפעלת מסננים, יכולות המיון, ובאיזה צורת תצוגה אני רוצה שאותו דוח יוצג. בעמודת הקהל, אני קובע מי הקהל שיהיה חשוף לדוח הזה, האם זה כל המשתמשים, האם זה רק בעלי תפקידים מסוימים, אני יכול לחתוך לפי רולים, אני יכול לחתוך את זה לקהלים שונים. תזמון, שזה משהו שלא היה לנו בעבר, זה בעצם היכולת שלי להגיד מתי אני מייצר את הדוח, מתי אני בעצם מריץ את השאילתה הזאת, אני לא רוצה כל הזמן להריץ אותה, ולא רק מתי, אלא האם גם אני רוצה לשלוח איזושהי הודעה לאותו קהל שהגדרתי פה, שנוצר דוח חדש. אז זה גם מייצר תזמון ליצירת הדאטה, לשאיבה של הנתונים, וגם יכולת להטריע בזמנים שונים לקהל שונה, שהגדרתי מראש. והגישה נותן לי ויו מהיר לראות למי יש גישה למערכת. ברמת מנהל המערכת, אחד, אני מאפשר עריכה בלייב על התצוגה, והאפשרות הנוספת היא בעצם להגביל את כמות הריפורטים שאנחנו מריצים, שוב פעם, אפס, זה במקרה שבאמת אתם בטוחים בתשתית שלכם. אני ממליץ להגביל את זה. צריך לפתח דוחות ביחד עם אנשי IT, לראות, לעשות בדיקות, לא בקלות דעת. בדיוק, וגם לא בהכרח אתם תמצאו את כל השדות, לא אמרתי את זה מקודם, אבל היתרון פה שהשדות עצמם הם תוסף, זאת אומרת, זה כל אחד יכול, כל מפתח מודל יכול להרחיב פה גם את הכמות מקורות המידע, אוקיי? וגם את השדות עצמם. זה לא ליבה, זה כאילו מגיע בליבה מה שאתם רואים, אבל זה תומך בהם של המודל, זה מודיולס. אתם יכולים לפתח את זה בעצמכם ולהרחיב את זה. כלומר, אם יש לי תוסף פרטי שלי, שלוקח מעקב לנוכחות בכיתה, אז הוא לא בהכרח מופיע כאן ברשימה, אני אצטרך להוסיף אותו לרשימה, אם אני רוצה לאפשר למורים שלי, למרצים, לשלב מידע כזה בדוחות שלהם, של מי היה נוכח או לא נוכח, למשל, נכון? כן. בדיוק, עכשיו יש פה איזשהו, אתה רוצה להוסיף בתוך סורס, בסורס של דוחות משתתפים, עוד טבלה או עוד עמודה, אתה יכול, אתה פשוט מפתח טייפ מסוג שדה, אתה מגדיר לו איזה אגרגציות, זה שוב פעם, אנחנו עושים קצת לטכני, אבל אתה יכול ממש להוסיף פה שדה, ואז מתווסף פה לא רק מה שמודל נתנו, אלא גם מה שאתה רצית להוסיף לדוח משתתפים. וגם בניגוד לתוסף דוחות מתקדמים, אי אפשר לכתוב שאילתות SQL מאפס. לא, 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 לא. כאילו, רק מה שזמין כרגע. מה שהמפתח כתב, תחת הרולים של המפתח, איך שולפים את המידע, אבל כן, המנגנון פה בעצם אמור לתת תמיכה באיך, איך מתחבר אותו שדה שיצרתי, אני צריך לדעת לייצר לו בעצם את כל הג'וינים האפשריים לתוך דוח משתתפים, איך אני נותן לו תמיכה באגרגציות, כל שדה שמפתח מייצר, הוא חייב לתת את הדעת על כל הנושאים שנתמכים פה. יש תיעוד מפורט לאיך לפתח שדה או מידע נוסף. פשוט אני ממליץ להשתמש בזה, כי תיווצר פה באמת קהילה, ולא איזשהו דף וויקי שמכיל דוחות, שהם כן רלוונטיים, לא רלוונטיים. זה תומך בקרוס דאטאבייסס, זאת אומרת, אתה לא כותב שהיית לדאטאבייס ספציפי, זה אמור לתמוך בכל הדאטאבייסים. זה ייתן לנו קהילה של יצירת דוחות אמיתית,
ויותר נתמכת במודל מאשר הקסטום ריפורט, שהוא היה כלי נהדר, רק שהיית צריך להגיד את זה בעצמך. כן. אוקיי, חידושים בתחום הפעילויות, אז פעילות בסיס נתונים קיבלה דף חדש בפרונט, ביצירה, שמיועד לעזור לנו להתחיל לייצר פעילות מסוג בסיס נתונים, שלוש תבניות חדשות, תצוגה מקדימה לתבניות האלה בעצם, וצפייה פשוטה במצב בקשות לאישור, מי שמשתמש בבקשות לאישור להכנסת מידע חדש. הפיתוחים האלה הגיעו דרך מודל יוזר אסושיישן, מי שלא מכיר זה איזשהו מערכת של מודל שבה כל אחד, כל מי שמשתמש במודל יכול לרכוש קרדיט, ועולים שם רעיונות למה הקהילה רוצה שמודל יפתחו, ובעזרת הקרדיטים לוקחים החלטות. נדב אולי מכיר את זה קצת יותר טוב ממני, אני בגדר ספק, אז פחות כן. אמור להיות שותף שם, אמור לקבל פיתוחים שמודל מחליטים כן לקחת ולפתח במקרה ויפנו אלינו. אז... כן, אני חבר שם, אבל מה שקורה שיש הטעיה ב-User Association לארגונים גדולים, למוסדות, שהם מגיעים עם הרבה קרדיט, והם משפיעים על הפיתוחים בדרך כלל שמגיעים מהדבר הזה. אבל גם במיטל אנחנו, יש לנו משהו דומה, ונדבר עליו בהמשך למי שלא מכיר, שגם פה אנחנו עושים פיתוחים בין מוסדים דומים. אז זה לא היה נושא, זה רק למה שמתי את האייקון, כי זה הגיע משם. אוקיי. אז אוקיי, אז יש לנו הדגמת בסיס נתונים, בסדר? ברגע שאתם יוצרים בסיס נתונים והוא ריק, אז זה המסך החדש שלו, שעוזר לכם בעצם להתחיל ליצור. למטה מופעל לי פה, בגלל שאני במצב עריכה ועם דיבאג מופעל, אז יש פה איזשהו פוטר שבדרך כלל לא רואים אותו, והקורס אדיטור זה בעצם כל מה שקשור לריאקטיב UI, הוא מראה לי את הסטייט שאני נמצא בו, נרחיב על זה אולי בהמשך. אבל מה שמעניין זה תבניות שדות זמינות, ברגע שאני נלחץ על זה, בעצם אני מגיע לסט תבניות, אז נוספו שלושה תבניות. אני בוחר להשתמש בגלריית תמונות, ואז אני מקבל פריוויו, בסדר? זה בעצם הפריוויו, תצוגה מקדימה, אני יכול לחזור אחורה, לא להשתמש בזה, ובעצם לבחור תבנית שונה, תחת תבניות מהרשימה, או בעצם לחוץ על הכפתור של use this preset, ובאותו רגע השדות, אני עובר לעמוד שמאשר את השדות, נותן לי אפשרות להוסיף שדות נוספים. ברגע שאישרתי את זה, יצרתי פעילות מסוג דאטאבייס. במקרה הזה העלו פה שני תמונות חדשות עם תיאור, ואחת אושרה, ופה אני מיד רואה בצורה מאוד פשוטה, נורא קלה, נורא נוחה, מאוד נוחה, איזה פריט ממתין לאישור, איזה פריט כבר אושר, ו... אנחנו רואים שהגלגל שיניים שלנו התחלף בשלוש נקודות, זה הסטינג המוכר מעולם המובייל, זאת אומרת גם כשנסתכל במובייל זה עדיין יהיה, אנחנו נכיר את השלוש נקודות האלה, אז גם פה עוד ישור קו, אז יש לנו שלוש נקודות, ששלוש נקודות זה מה שאתם רגילים גלגל שיניים, או פעולה, לבצע פעולה נוספת, לחיצה על השלוש נקודות ובעצם אני רואה את הפעולות הנוספות שאני יכול לבצע, ויש לי כפתור אישור, אני מאשר בצורה קלה ונוחה בתוך פעילות מסוג בסיס נתונים. שם חדש לפסקה מעוצבת, השם החדש הוא רק באנגלית. למה הוא רק באנגלית? כי כמובן המזהה של אותו פעילות נשאר אותו מזהה, ולכן בעברית הוא עדיין נקרא פסקה מעוצבת, אלא אם כן נחליט ליישר קו בתרגום ולקרוא לו Text and Media Area. אז לכל מי שמשתמש במודל באנגלית, לא לחפש לייבל יותר. אני מודה שגם אני חיפשתי, עד שזיהיתי לפי האייקון, אז תכירו, לייבל שונה לטקסט אנד מדיה אריה, זה הפסקה המעוצבת. באנגלית אתם עדיין רואים אותו פסקה, בעברית הוא עדיין פסקה מעוצבת, אז זה רק באנגלית. לא הזכרתי את זה, ואני מזכיר את זה, BBB בעצם, ה-Big Blue Button, מפגשים סינכרונים,
הוכנס לתוך הליבה בגרסה 4, ובעצם הוא גם מגיע באיזשהו מוד חינמי by default, לא צריך לקנות את השירות. אם אתם מוכנים לקבל את הטרם של השימוש החינמי, פשוט מאשרים את זה ומפעילים את האפשרות להשתמש בתוסף, הוא קבוי by default, אז מי שמתקין ולא מוצא אותו, צריך להיכנס לניהול מערכת ולאפשר אותו, תחת תוספים, פעילויות, להדליק את העין, ובעצם לייצר מפגשים בחינם. אני לא זוכר מה בדיוק הטרמס, מה מקבלים בחינם, זה מוגבל בזמן ונראה לי לא הקלטות, נכון? 45 דקות למפגש, והקלטות נשמרות שבוע. אוקיי. אי אפשר להוריד אותן, אפשר רק לצפות בהן. שבוע, כן. ועד קרוב ל-40, 35-40 תלמידים במפגש בערך. זה בערך הקומבינציה. כלומר, לקבוצות קטנות, מפגשי הדהוק האלה, אפשר חופשי להשתמש בזה, נראה לי. למי ש... כאילו אוהב ומכיר את התכונות של ה-BBB. יש לו גם שירות מנועל שהם בתשלום. נכון. אנחנו כפרטנר של מודל נוכל גם לקשר אתכם ולעזור לכם ברכישה. אנחנו גם פרטנר של ה-BBB, או שאתם פונים אליהם ישירות, מה שמועדף עליכם. או להתקין את זה באון פרם. BBB, גם הוא אופן סורס, גם הוא היה לו איזה סאמיט קטן עכשיו בגרמניה. אפשר להשתמש בשירות. התוספת החדשה ב-4.1 היא בעצם התמיכה בגסט אקסס. עוד דבר שאני רוצה להגיד על השירות המנוהל של BBB, הוא נותן יותר סטטיסטיקות בתוך הקורס, כאילו מעביר למודל עוד סטטיסטיקות, שזה כאילו יותר מהותי. שאין בעצם... נוכחות, למשל. השלמת פעילות, כן, גם כאלה. במידע שהוא מעביר עם תקשרים אחד לשני. 4.1, לענייננו, 4.1 הוא בעצם מוסיף את היכולת לאפשר כניסת אורח. זה מתחיל בזה שהאדמין מאשר את זה קודם כל, בסדר? ואחרי שהאדמין מאשר את זה, כשמורה ייצור פעילות מסוג ביג בלו בטן, יש לו את האפשרות לתת גישת אורח. עד עכשיו בעצם זה לא היה מתאפשר, גם אם הקורס היה פתוח לאורחים, וכן הלאה, פשוט היוזרים היו צריכים להזדהות דרך המודל לתוך הביג בלו בטן, ואם אתה לא אורח, ואם אתה אורח, אתה בעצם לא יכול להיכנס. ברגע שמאפשרים את זה, אז נפתח האפשרות גם להחליט האם אני רוצה כל פעם שנכנס אורח, לאשר לו בצורה מפורשת, בתוך הביג בלו בטן. המיטינג לינק והמיטינג פסוורד לא מופיע בזמן יצירת הפעילות, זאת אומרת, אם יש פה מורים, או צריך להסביר את זה למורים, לא לחפש את זה כי זה מופיע במצגת, או באיזושהי הדרכה ממקום אחר, פשוט לעשות סייב, ורק אחרי הסייב נוצר הלינק, בסדר? והפסוורד, צריך לעשות שמירה, ואז הם פשוט מופיעים, נחיצה על הכפתורים של ההעתקה, ואתם יכולים לפרסם את זה איפה שנוח לכם. אוקיי, ניהול משתמשים וקורסים. אז רישום לתפקיד בקטגוריה דרך קובץ CSV, בסדר? קטגורי ID number עם מספר, רול ליד זה, בעצם מאפשר לרשום גם ברמת הקטגוריה, אז זה נכנס. מחיקת קורסים דרך שורת הפקודה, אז כל הסקריפטולוגים, מי שכתב פה סקריפטים, יש פה משהו רשמי ונחמד, איך נדבר על זה, אני גם אציג קצת. הצגת אזור הזמן בפרופיל המשתמש, לא יודע אם זה רלוונטי או כמה מאיתנו מעבירים מוקים או קורסים בינלאומיים שבהם המשתמשים מגיעים מאזורי זמן שונים, וחשוב לכם בעצם לתת פעילויות שבעצם לא פתוחות לשעתיים, כי מישהו באזור זמן שלא סביר שהוא יצליח לגשת אליו ואתם מעוניינים לדעת מה אזורי הזמן, אז זה מופיע בפרופיל המשתמש. גישה קלה לכפתור בקשת קורס, וקפביליטיז,
עברו שינויים, אז אני קורא לזה update, כי גם נוספו, גם השתנו וגם ירדו. אז ציון אזור הזמן בפרופיל המשתמש, אז הנה אתם רואים את זה פה, אסיה ג'רוזלם, אני רואה מאיפה מגיע המשתמש שלי בקורס, תחת משתתפים, כל הדעת עם מה הפרשים בינינו, עדיין אותו משתמש רואה את הזמן שלו, אתם מגדירים בזמן שלכם, אבל צריך לקחת את זה בחשבון שזה יהיה סביר כשמעבירים קורס שהוא בינלאומי. בקשת קורס, אז בקשת הקורס, ברגע שמאפשרים את זה ליוזרים ונותנים את הקפביליטי המתאים, אז בתוך הקורסים שלי יש את השלוש נקודות שדיברנו עליהם מקודם, לחיצה על השלוש נקודות, נפתח הכפתור של בקשת קורס, הנגישו אותו בצורה קלה יותר, לא צריך לחפש את הכפתור הזה על המסך, הוא פה, תחת השלוש נקודות, ואם מפתחים רוצים להרחיב את האקשנים שיש תחת הקורסים שלי, אז מרחיבים את זה בתוך השלוש נקודות. קומנד ליין, בסדר? של הוספת, מחיקת קורס, אז אני מציג פה את ההלפ שלו, החלק המעניין שאני רוצה להציג בו זה את ה... Disable Recycle Bin ו-Non-Interactive. ברור שצריך לתת את הדגל של קורס ID, אבל ה-Non-Interactive וה-Disable Recycle Bin נותנים למפתחים או למי שנמצא פה ועובד עם Command Line את היכולת לייצר רשימות של קורסים, לתת אותם כאינפוט לאותו Command Line, ולצא סקריפטולוגיה שרצה ובעצם לא צריכה לא צריכה ממני תגובה כל פעם ואישור עם הנון אינטראקטיב, והדיסייבל ריסייקל בין זה בעצם אחד הבעיות שאנחנו נפגשים איתם כל הזמן, כשאנחנו מפעילים ריסייקל בין באתר שלנו, אז בעצם כל מחיקה של קורס, או של תוכן בתוך הקורס, מייצרת גיבוי. אחד מכביד לנו על הסטורג', עלול להכביד לנו על הסטורג', כשאנחנו לא רוצים, ושתיים לוקח גם זמן ביצוע, אז אם עדיין אתם רוצים בכל זאת למחוק, רשימה מאוד גדולה של קורסים, או אפילו קורס בודד, והפתרון עד היום היה בעצם להיכנס, לבטל את זה שנייה ב-Recycle Bin, ואז לקחת את הסיכון שאם מישהו עושה טעות, אין לו גיבוי באותו רגע, להריץ את הסקריפט שלנו, ואז להחזיר את זה חזרה, אין בזה צורך יותר. בעצם אני יכול ב-Command Line להחליט, אני יודע, אני מפתח, אני בתוך ה-Command Line, זאת אומרת, יש לי גישה לתוך המערכת, זה מישהו בעל הרשאות, שמריץ את הסקריפט הזה, ויכול להריץ אותו בשקט, ועדיין משתמשים, מקבלים את אותם תכונות שהגדרנו בתור מנהל מערכת, עם הריסייקל בין הקיים. עדכון יכולות. מבחינת היכולות, אז בעצם יכולות חדשות שנוספו, אז גרייד ריפורט קיבל עמוד נוסף, אנחנו תכף נציג אותו, אז היכולת לצפות באותו גרייד ריפורט סאמרי, יכולות של הטייני, לשלב H5P, לשלב אודיו, לשלב וידאו, ויכולות שירדו זה בעצם השימוש ב-XML RPC, זה ירד כי כל התקן ירד ממודל, זאת אומרת, אם מישהו יעשה upgrade, אתם תראו שהוא מסיר לכם את הסרוויס הזה, אפשר, אם מישהו עדיין צריך אותו, הוא קיים כתוסף צד שלישית, בסדר? זאת אומרת, לא ליבהל, מי שמשתמש ב-XML RPC, זה שמה לא בליבה. אז הוא יורד, מבצע את השרה שלו בתור ליבה, ואז אתם יכולים פשוט לדרוך אותו מחדש כתוסף. זה סוג של ממשק עם מערכות פנימיות בתוך המוסדות, מערכות ניהול סטודנטים וכאלה, יכולות להיות כאלה שמשתמשים. כן, זה אחד הסוגים. בעצם כל בקשת סרוויס, בעצם זה לא משהו שהיוזר שגולש, משתמש בו באג'קס וכן הלאה, לא משהו שקשור לדפדפנים, בסדר? זה יותר ברמת תקשורת, סרבר טו סרבר. יצירת קשר התמיכה, הוא כעצמו לא משהו חדש, בסדר? הוא נמצא בפוטר, כשלוחצים על הפוטר, היום אתם רואים אותו בפוטר שלכם, הפוטר שהצטמצם לסימן שלה בלחיצה עליו, אז יש לכם אפשרות ליצור קשר לתמיכה. מה שכן נוסף זה יכולת להחליט מי רואה את הקשר לתמיכה, ובמקרה הזה הדגמתי שאני מגביל את זה רק ליוזרים שעברו אותנטיקציה במודל,
זאת אומרת, אני לא מעוניין שיצרו איתי קשר לתמיכה, מישהו שחשם בגוגל, אני רוצה להתחיל ללמוד במוסד X, ונפל לדף מודל שלי, כי הוא תמיד עולה ראשון בשאילתות האלה. נתקע. אבי? טוב. שהוא נפל. תקשורת. טוב, עוד חצי שעה הוא יחזור אלינו. שומעים אותי? מקווה שזה... אבי, היית מנותק לנו לאיזה כמה שניות? כן, עדיין, נראה לי. טוב, נחכה בסבלנות לאלקטרונים שהתרששו. אני שומע אותו, הוא לא שומע אותי. חזרת. חזרתי. נעלמת לנו לאיזה דקה אולי. כן, למטריקס. טוב, חזרתי. יופי, החלפתי רשת, הרשת הקודמת איכשהו הפסיקה לתקשר. קדימה. שומעים אותי בסדר? אני בסטרים תקין. כן, כן, כל בסדר. נדע לו משהו, אני... אוקיי, אז עד איפה שמעו אותי? שלחנו, פתחנו לך בקשה לתמיכה. אוקיי, מעולה. כדי שתחזור. אז כן, דיברת על זה. אז זאת אומרת שאתם authenticated user, כי בעצם מה שבחרתי פה זה להגביל את זה רק למשתמשים שעברו לוגין במודל. אני יכול לפתוח את זה לכולם או לא, אבל הפרטי התקשרות, אני מגדיר אותם, זה לא חדש, זה היה כבר לפני, מגדירים אותם בסטינג שלפני, הסטינג החדש זה מי חשוף אליהם. ממשיכים, כן, זה נראה לי משפט. סתם, אני רק עשיתי בדיקה לראות שאני עדיין מחובר. כן, יפה. גיליון ציונים. אז מה החדש בגיליון ציונים? אז יש לנו הזנת ציונים ודוח משתמש משופר, עברו שם כמה שינויים שתכף נדבר עליהם. דוח סיכום ציון חדש, זה בעצם אותו capability שהזכרתי מקודם, אז כדי לצפות בדוח הזה צריך לאפשר את ה-capability הזה, הוא ניתן by default למורים, והוספת אותיות נוספות לציון באותיות, אני אציג את זה אם זה לא היה מספיק ברור, ניסיתי לנסח את זה כמה... לא מעניין את אף אחד בישראל נראה לי. לא שיטות... ציון שעובדים פה בארץ. כן, אבל חדש, אז בואו נדבר על זה ונעבור את זה מהר, אם זה לא מעניין. אז, מה השיפורים שעשו בעצם בתוך גיליון הציונים? בהזנת ציונים כוללת, בעצם יש לי את המשתמשים, אז יש פה חיפוש שהוא בדרופ דאון, תוך כדי שאני מחפש, אני יכול לסנן מי היוזר שאני מסתכל עליו, ולמה דווקא יוזר? כי בצד שמאל, אני יכול לבחור איך אני מסתכל על הדוח שלי. האם אני מסתכל עליו, לפי משתמשים או לפי פרטי ציון שתכף אני אציג, בסדר? אז יש לנו פה דרופ דאון, אם בחרתי לפי משתמשים, אני יכול לבחור משתמש, להסתכל על הציונים, להזין ציונים במצב עריכה, ואם אני רוצה להסתכל על זה בצורה של פרטי ציון, אז אני פשוט בוחר את פרטי ציון, והסלקט פה במקום להיות המשתמשים, הופך להיות אותו סלקט עם חיפוש והשלמה אוטומטית, לפי הרכיבים בקורס, פה אני במצב עריכה, אז כל השדות פה הם במצב של כתיבה, ויש לי פה פעולות שאני יכול לעשות ברמה של כמה יוזרים במקביל, או בעצם אני יכול לסמן צ'קבוקסים ולהפעיל פעולה שהיא בבלק, היא במסה. אז זה השיפור בעצם בתוך הזנת ציונים כוללת, זה התרגום בעצם. בהסתכלות של הסטודנט, אוקיי? ציוני הסטודנט בקורס, אז אחרי שאם אני מורה אז אני יכול לבחור סטודנט, שבחרתי סטודנט, אני מקבל תצוגה שהיא עברה שינויים ושיפורים, זה בעצם ביכולת לקחת קטגוריות ולהסתכל עליהן בצורה מצומצמת ומורחבת במין קולאפס כזה, אז פה אנחנו רואים שכל הקטגוריות פתוחות, גם הקורס עצמו, ופה יצרתי קטגוריה שקוראים לה עבודות הגשה, ושמתי את כל העבודות הגשה בפנים, אז גם היא במצב פתוח. זה לא נוח לי, אני רוצה לצמצם את עבודות ההגשה,
לייצר קטגוריה חדשה של פעילויות H5P ולהגיד אותם בפנים, ולהסתכל רק עליהם, אז זו דוגמה שבה צמצמתי את עבודות הגשה, הגדתי את H5P לקטגוריה משלה, ואני מסתכל, צופה בזה בצורה הרבה יותר קלה ונוחה, עם איזשהו קולאפס, עוד ויו בעצם על הציונים ברמת הסטודנט. כלומר, עדיין אין הלימה בין היחידות הוראה בקורס, בין הנושאים, נכון. אין קישור כזה. כן. האם יש קישור בין הסקשנים, יחידות ההוראה בעברית, לקטגוריות ציון? לא. לא. אם אתה רוצה, אתה צריך לייצר ולשמר את זה בצורה ידנית. עצמאית ידנית, כן. עצמאית ידנית, פיתוח של כן. פיצ'ר כזה, כן. אוקיי. נמשיך. כן. פיצ'ר ריקווסט, מה שנקרא. למה? Great summary. הרבה פעמים שאלתם עצמכם, למה אנחנו צריכים את כל הכאב ראש הזה? תן לי את הסיכום. אז פה זה מגיע, הסיכום פה ברמת הפעילות, בסדר? אני לא רוצה את כל התיאורים באמצע, ומה קיבל כל משתמש, ומה קיבל ועוד הסברים, אני רוצה לדעת פשוט ממוצע. בסדר? אז יש לי יכולת לראות את כל הפעילויות, את הממוצעים שלהם, במקרה הזה יש פה 100, כל הכבוד, ויש לי יכולת לסנן בעזרת המסננים בצד, אני אומר, תראה לי רק את הפעילויות שהן שוות ל-H5P. ואז אני מקבל בעצם את הסיכום. בלי הרבה תיאור, בלי הרבה דיטלס, בעצם שם הפעילות והערך. אז מה שאמרנו שנדלב גליו במהירות, מי שנותן ציונים באותיות, אז יש להם את האותיות הרגילות, מ-A עד fail, עד F. רוצים להוסיף, נוסף כפתור של הוספת שלוש שדות לטופס, מתווסף פה בעצם מקום לעוד שלוש אותיות. תסדרו את זה כאהבת נפשכם, איך שנוח לכם, נתון להחלטת המשתמש, למי שמשתמש בציון באותיות. בנק השאלות. בנק השאלות עבר שינוי מהותי בגרסה 4. במקרה פה אני מציג רק את השינויים של 4.1, אבל נדב, תתפרץ איפה שאתה חושב שכדאי להזכיר דברים שקשורים ל-4. בנק השאלות בעצם מאפשר לנו היום עריכת השאלה, שם השאלה, בסדר? בלי הצורך להיכנס לעריכה. אני בעצם בתוך הבנק, רואה את השאלה, לוחץ על העיפרון, משנה את השם, לוחץ Enter, שיניתי את שם השאלה. כמה פעמים השאלה הזאת בשימוש? בסדר? אז יש לנו שדה נוסף שאומר כמה השאלה הזאת בשימוש, ומתי השאלה שונתה בפעם האחרונה. ואנחנו רואים פה גם מי שינה, modified by זה בעצם יכול להיות גם מי שיוצר, לכן יש פה את הפרטים של מי שיצר, אבל לא מתי זה שונה. מה יש לנו בחדש שנכנס בגרסה 4? יש לנו גרסאות לשאלה, בסדר? זאת אומרת, אני לא חייב לשנות את השאלה שכבר השתמשתי בה במבחן הקודם, אני יכול פשוט ליצור לה גרסה חדשה, ואז לבחור להשתמש באותה שאלה, בגרסה 2 שלה, עם התיקון של הטעות כתיב, או תיקון של מה שהסברתי כרגע בצ'אט או בכיתה, באיזשהו אופן, לכל מי שהשתתף במבחן הקודם, אז אני יכול לייצר גרסאות, אני יכול לתת סטטוס לאותה גרסה של שאלה, האם היא בסטטוס מוכן, או שהיא בסטטוס טיוטה. גם פה נדרש תרגום, טיוטה לפי דעתי עדיין רשום פה דראפט, אז אתם מוזמנים להוסיף. יש פה יכולות לתת ID, אבל אני חושב שה-ID כבר היה כבר מזמן, אז אבל פשוט זה מציין את זה בצורה כזאת יותר, עם יותר דיטלס. נותן איזה שהם סטטיסטיקות, אלה באמת שיפורים שנכנסו בגרסה 4. בגרסה 4.1 זה שוב פעם רק עריכת שם השאלה, כמות השימוש ומתי שונה לאחרונה. אז ציינתי את זה. עוד שינויים בניהול הקורס. היכולת בעצם להעלות שפה ברמת פעילות בודדת, אוקיי? אם עד היום יכלתי להעלות שפה רק ברמת כל הגדרת הקורס, לצורך העניין, אני רוצה עכשיו להעלות שפה רק בפעילות ספציפית ולא בכל הקורס.
אז אני יכול להיכנס ביצירת פעילות, בסדר? הנה, זה דף תוכן, ואני מעוניין שדף התוכן הזה יהיה באנגלית, בניגוד לכל הסייט, או לקורס. אז פה אני מעלה צפה, פיצ'ר נחמד, הוספת הצגת שעה ליד תאריך, זמן השלמת פעילות, איפה זה נעלם לי, זה לא מופיע פה, אוקיי. כשאני מסתכל על השלמת, על דוח השלמות, דוח השלמת קורס, אם אני חץ על משתמש ספציפי, אז אני מקבל ליד התאריך גם שעה. בסדר? זה התוספת, מה שלא היה, היה רק תאריך. וזהו, זה בעצם השינויים שנכנסו בגרסה 4.1. אם יש שאלות, נשמח לשמוע. אני שאלתי שאלה לגבי מאגר השאלות. כן. בגרסה הקודמת, אנחנו ב-3.11 מאחווה. כל פעם שיבואו בוחן, זה היה מביא את כל מאגר השאלות. ואמרו לנו שב-4 זה ייפטר. כן, אז זה לא... סליחה שאני מתפרץ, אבי, זה לא נפטר ב-4? ניסו לפתור את זה ב-4 אתה יכול להסביר את זה, נדב? קשה לי, כאילו... כן. אני זוכרת שזה עשה מלא בלגן. זה עושה לכולם מלא בלגן, לא רק בישראל, בכל העולם. זה אחת הסיבות בין המרכזיות שהחליטו לעשות שיפור בכל הבנק שאלות הזה, אבל עשו גם עוד שיפורים אחרים שלא קשורים לזה. מה שקורה, התקלה למעשה היא כזו, שאם אתם מייצרים לכם קוויז חדש, בוחן משימה, איך שאתם קוראים לזה אצלכם בעברית, ובתוך הקוויז אתם מוסיפים שאלה שהיא משותפת ברמת הקורס. יש כמה, אפשר לשים את הבנק בכל מיני רמות של שיתוף, זה יכול להיות בנק פרטי של הקוויז, או בנק של, של הקורס, או בנק של קטגוריה ברמת מערכת, או בנק ראשי של המערכת, זה כל מיני קונטקסטים, וככל שזה נמצא בכל מיני קונטקסטים שונים, אז יותר זה זמין לשימוש של האנשים שנמצאים בקונטקסט הזה. אז למעשה, אם לקחתם לתוך קוויז שאלה שהיא משותפת ברמת קורס, זה העתיק את כל המאגרי שאלות, כל הבנקים של השאלות שהיו ברמת הקורס, וזה הייתה, וזה פשוט מזעזע, כי משנה לשנה הבנקים האלה גדלים, ואז על שאלה אחת בודדת שכולה השתמשתם איזשהו מאגר של קורס, הוא עכשיו העתיק לכם את כל הקורס, איכשהו הם לא ידעו להבדיל בין פריט מאוד מסוים, בין שאלה מאוד מסוימת לבין כל המאגר עצמו, ואז הם החליטו שהם ישפרו את זה לקראת לגרסה 4, לא הצליחו לעמוד ביעד הזה, וגם אחרי זה דחו את זה ל-4.1, גם לא הצליחו, ועכשיו הם מתכננים לפתור את זה ל-4.2, אז אני יכול לשלוח לכם את ה-MDL, את הטיקט שמתעסק עם זה, כדי שתוכלו לעקוב ולדעת באיזה גרסה זה תוקן, אבל כרגע ב-4.1 זה עדיין לא תוקן. למי שלא מכיר, אז זה בעצם המבנה שנדב הזכיר פה, מרמת המערכת, תלוי איפה נמצאת השאלה. אז כן, אם אני מסתכל ברמת הקורס או ברמת קטגוריה, אז שם אני יכול למצוא את כל השאלות. הוספתי בצ'אט את הקישור למי שמעוניין לעקוב אחרי זה. אבל כן, זה עדיין אתגר. אני יכול לשתף מהמערכות שאני איכשהו מנהל או מעורב בהן. אנחנו עשינו תיקון בליבה כדי לעקוף את זה, אנחנו משתמשים בו יותר מחמש שנים, שכל פעם שנוצרת שאלה חדשה, במקום ליצור אותה ברמה של קורס, אני יוצר אותה ברמה של קוויז. ואז לא מתנפח לי איזשהו בנק שאלות כזה ברקע בקורס, ואני יכול להעתיק בקלות את הקוויזים שלי ממקום למקום, מקורס לקורס, משנה לשנה, יבוא ייצוא, גיבויים, הכל, שום דבר לא... ומי שרוצה, אני יכול גם לשלוח את התיקון הזה, זה איפשהו פעם העלינו את זה לליבה, אבל הם לא כל כך התייחסו אלינו, הם רצו לפתור את זה בשיטה אחרת, שוב אמרתי, עדיין לא נפתרה,
אבל זה תיקון יחסית קטן, ואז לא מנפח לכם את המערכות. אז כאילו כמה שורות של שינוי בליבה. אתה אומר שאפשר להפנות אליך. מה זאת אומרת? לא, מי שהספק שלנו שנותן שירות. ש... כן, לא, אני, דיווחנו את זה למודל לעולמי, העלינו לשם את התיקון, אז אני, את רואה בצ'אט, ברב שיח כן, פה? כן, אני רואה. אז זה מה שהם, שמודל רוצים להכניס ועוד לא נכנס, אני תכף אשים פה עוד לינק למה שאנחנו עשינו. שהוא, אוקיי. אני אומר, אני כבר כמה שנים עובד איתו והוא מצוין. אז... אפילו שזה לא בליבה, למי שזה ממש מציק לו, יכול, כן, לעזר בספק שירות שלו. מה שעוד רציתי להוסיף, אבי, אגב, אם אתה כבר נכנס לפה, הם הוסיפו גם אפשרות למטה דאטה, למי שממש מתעסק עם השאלות, אז אפשר להמציא שדות. אתם יכולים להמציא שדות, כאוות נפשכם, והן יכולות להופיע כאן בעמודות האלו. אתם רואים גם שחלק מהעמודות הם שלפו סטטיסטיקה של כמה השאלה יעילה, טובה, זה גם דברים שאתם יכולים להדליק ולחבות במאגר למי שממש עובד ובונה מאגרים גדולים. שזה דבר נחמד. כן, אז פה ככה תוך כדי ניצרתי עוד גרסה. כן. ואתם רואים שכרגע... נדב, תוסיף את התיקון, אני לא רואה כן. אותו. עוד לא הוספתי. אוקיי, אני פשוט רגע, אני ממוקד עכשיו כרגע בסשן, במפגש שלנו, אבל עוד מעט אני אוסיף את זה. אוקיי. תחפש אותו. עוד דברים למי שעוד לא רגיל לגרסה החדשה, הרבה פעמים דברים שהייתם רגילים לראות בטאבים, נכנסו למין דרופדאון, זאת אומרת, אם אני רוצה לעבור לתצוגת קטגוריות, אז זה בדרופדאון, ייצוא, יבוא. גיבוי קורס הפך לקורס ריוז, בסדר? כשאני פותח אותו, אז זה נראה שכאילו, רגע, מה, למה הוא בחר יבוא? כי שוב פעם, זה רק קורס ריוז, זה הנושא. איזה ריוז אני רוצה לעשות? האם אני עושה יבוא? האם אני עושה גיבוי, שחזור, העתקה, טיפוס? זה בעצם בתוך דרופדאון, אז אם אני לא מעוניין ביבוא, מעוניין בגיבוי, אז אני פשוט צריך לבחור גיבוי, והדף בעצם משתנה בהתאם. אז מה שהזכרתי מקודם, בעצם כל הניווט של הקורס, מעבר לחמישה פיצ'רים הראשונים, נכנס לפה. משתתפים, מי שמחפש את ניהול הקבוצות, אז גם הוא, בדרופ דאון, בסדר? שיטות רישום, שיוך משתמשים, כל הנושא הרשאות, קבוצות, זה נמצא פה בדרופ דאון. השיוך משתמשים לתפקיד, אז יש לנו איזשהו מודל כזה שנפתח ומקלידים שמות, הוא עושה חיפוש אוטומטי, ואחר כך אפשר לתת פה הגדרות נוספות בשיוך ידני, זה פחות רלוונטי, לרוב אתם מסנחרנים מול מערכת מנהל סטודנטים, ומקבלים את הקורס די מוכן, אבל במקרה ו... הסינון... הסינון בעצם שנותן יכולת לסנן לפי קטגוריות, תפקידים, שיוך, בחירה, שם פרטי של משפחה. בניגוד לאלף ובית משם פרטי ושם משפחה, בסדר? אז הוא גם תומך מולטי לנג, ויכולות חיפוש יותר מורחבות. הוא כן קצת צריך לייצר פה לוגיקה והבנה של איף ואים וגם או כל מיני כאלה, תנאים כאלה, שזה לא חיפוש בגוגל, בסדר? אבל לפי דעתי הוא הרבה יותר נוח, זה רק דעתי, מאלף שם פרטי, האות הראשונה מהשם הפרטי, האות הראשונה משם המשפחה, ואז באנגלית זה צריך לתת פה איזה עוד הגדרות נוספות כדי שזה יתמוך בכלל. לשיקולכם. זהו, יש דברים שאתם רוצים לראות בהדגמה, שאלות. כן, אבי, אולי תיכנס רגע למצב עריכה של קורס ותראה איך אתה מעתיק, אתה יודע, גורר פעילות מהמבוא לאיזשהו מקום בתפריט למטה, ליחידה 3, נגיד. אז זה קורס דפולטיבי, בסדר? אתם רואים את האינדקס פה בצד. כשאני אתחיל לגלול, אז הוא מסמן איפה אני. על מה אני מסתכל, בסדר? שאני לא אלך לאיבוד.
אם אני מעוניין לצמצם, אז אני יכול לצמצם יחידות, בסדר? או לקפוץ לפעילות ספציפית. אז אני בפנים, אני יודע שאני במודל HQ. שימו לב שהרוחב המסך, לא יודע אם כולם יאהבו את זה, אז פה הוא מלא, כי זה פורום, וזה איזושהי טבלה, וטבלה היא צריכה להיות על כל המסך, אבל ממבחני UX UI, אנשים שלא חושבים כמו מפתחים, או לא יודע, כמו כולנו, הם הבינו הם טוענים שהעין לא צריכה לזוז כשאני קורא, ולכן לא נכון, אם אני אלך לרמת הקורס, לא נכון שהקורס יהיה פרוס על כל המסך, אלא בעצם יישב במרכז, ובמבט אחד אני אמור לקרוא את כל מה שאני צריך, זה הסיי מאחורי, למה צמצמנו את השטח של התוכן ברמת הקורס, למה עמוד הלחיתו לעשות את זה, ובמקומות שצריך, אז הם באמת מרחיבים את זה, אז אין פה, זה לא בג, זה פיצ'ר, שבא לתת יוזר אקספיריאנס, וחוויה קוגניטיבית קלה יותר, המעבר לכרטיסים, הפעילות היא בעצם כרטיס, אז פה אפשר לראות מה נדרש כדי להשלים, על הכרטיס עצמו, ועכשיו אני בעצם רוצה לעבור למצב עריכה. אז כמו שאמרתי, בתפריט הראשי הוא קבוע. מי שיש לו יכולת להפעיל מצב עריכה, יודע באופן קבוע, פה יהיה לו כפתור הפעלת מצב עריכה. זהו, עברתי למצב עריכה, בסדר? אני בתוך מצב עריכה, יש לי את העפרונות שהיו לפני, יש לי את היכולת בעצם בשלוש נקודות לפתוח את הגלגלי שיניים הישנים, לייצר העברות, או להוסיף פעילות, בסדר? אז הוספת פעילות תחת את אותו רכיב. יש יכולת בעצם, זה כבר הגיע מזמן, בסדר? להגיד איזה פעילות אתם מעדיפים, האדמין יכול להחליט מה כן חשוף, מה לא חשוף, איזה טאבים אתם תראו פה, או איזה פעילות תראו. אז הנה, אני עכשיו מגיע ישר למועדפים שלי, כי סימנתי בכוכבית. האינפו גם כן הרבה יותר נוח, זה לא חדש, אבל מה שחדש זה הכניסה ויציאה. מי שלא עבר, אל תחפשו את הלנגוויץ', בסדר? זה אחד הדברים שישר מחפשים, הוא נמצא בתוך היוזר. בפרופיל של היוזר, שפת הממשק, אין יותר אייקון בחוץ. זה קרה ב-4, שפת הממשק נמצאת פה, ברגע שאני לוחץ, אני יכול לבחור באיזה שפה אני מעדיף. נמשיך במצב עריכה, אם אני במצב עריכה, אז אני יכול לפתוח פה, ובעצם להזיז מתוך האינדקס את המיקום של הפעילויות, או להזיז סקשנים שלמים. הוא ממספר את זה, טוב, אני אקח אחד עם שם. טוב, זה מבוא, אין לי, אז בואו נשנה פה את השם, שלא יישאר עם אחד, כי אז הוא ממספר את זה מחדש. אז שוב פעם, אנחנו חווים את כל הכיף של Reactive UI, שבו בעצם אני לא מרענן את הדף בכל שינוי, ועכשיו אני רוצה להזיז באינדקס את... שמתי לב שגם באינדקס כבר הוא התקן את השם, אני מזיז, והנה, עכשיו, בגלל שזה לא השם הדיפולטיבי, אז הוא לא מתאג לי מחדש את יחידת הוראה, ובאמת אני רואה שזזתי את ראשון. אז כבר באינדקס אני יכול לבצע שינוי מיקום, אני לא חייב בעצם לגלול ולגלול ולגלול במסך, אני יכול לראות את זה יותר מהיר בתוך האינדקס. כל הנושא של Reactive UI ויכולת יותר לעבוד לאיזשהו רענון, בעצם שינוי המידע בלי לרענן את הדף, סורי, זה קורס נורא ארוך, אני ביטלתי את הדיבאג. טוב. מגיע, אתם יכולים לראות את כל הקורס מובנה בצורה של JSON, אולי נפעיל את זה בכל זאת, מעוניינים? לא, לא, אבי, אל תקלל, בבקשה, לא, זה לא מתאים. אין צורך, לא מעוניינים. תודה רבה. זהו, אז אני גם יכול בעצם לבוא ולגרור בתוך סקשן, אם זה יותר נוח לי, בסדר? אז גם כל הביצוע יכול להתבצע פה. כמובן שתמיד באופן קבוע קוראים ביצועים של תמיכה באקססביליטי, הרבה חיפושים הפכו להיות במקום מודל, דרופ דאונים, כדי לתמוך יותר באקססביליטי. כל הזמן יש שיפור בתחום הזה בתוך המודל. מהשלוש נקודות תעשה מוב, בבקשה. אוקיי,
הנה, כן. העברה. כן, זה. ואז בעצם אני יכול, במקום דרג אנד דרופ, לקבוע על ידי כפתור, לאן אני רוצה, נגיד אני רוצה אותו אחרי פייג'. אז זהו, הוא עבר אחרי פייג', הנה הפורום הראשי, עבר לפה. כן. חשוב למי שיש לו קורסים גדולים ועושה עיצוב, instructional design, עיצוב של ההוראה, מעביר. מה לגבי פורמטים של קורסים השונים? אני תכף אדבר על זה, אבל אוקיי, אבי, אתה רוצה להגיד משהו? שאתה יודע? כרגע עוד יש תמיכה, שמהר מאוד תלך ותידח בפורמטים ישנים, בגלל כל השימוש בריאקטיבי ולתת חוויית משתמש שלא דורשת כל פעם שאני טוען מידע או כל פעם שאני משנה מידע, לייצר טעינה מחדש של כל הדף. לפי דעתי נשאר עוד שני גרסאות, ב-4.3 בעצם כל קורסי הפורמט כדי לעבוד במודל 4.3 יהיו חייבים ליישר קו. בעצם בוא נגיד ככה, הדרישה כרגע ממפתחי קורסי פורמט לבצע שינויים עבור גרסה 4 ותמיכה ב-UX החדש. אני יודע שכולם עובדים על זה, גם אנחנו עובדים על זה, גם המפתחים בעולם עובדים על המעברים האלה, גם כדי לתת בעצם, לגרום להיות למודל מערכת יותר, בהרגשה מעודכנת, מהירה, רספונסיבית למשתמש. ברמה של אפילו אם אני עומד עם האכבר, אז כאילו סומן לי שאני נמצא פה, וגם מסומן פה, ראיתם, עשיתי מקודם העברה, הנה אני אקח שוב פעם, אני אעשה העברה, אז סימנו לי שלחצתי על השלוש נקודות, זה היה מסומן בעיגול, אני אקח את זה לפה, וזרוק אותו גם הוא מתחת לפייג', אז הנה, לחצת כאן, אני יודע שכאן, זה הרכיב שהזזתי, זאת אומרת, גם הוא זרק אותי למקום שבו הנחתי את הרכיב החדש, הרכיב הזה עדיין מסומן כרכיב שאני נגעתי בו פעם אחרונה, הכפתור שגרם לו להגיע לפה, לא סתם לקחו שנה ושמונה לגרסה 4, וגייסו צוות שלם של אנשי UX-UI, הוקמה מחלקה של UX-UI בתוך מודל, וגם אנחנו גייסנו אצלנו איש UX-UI לצורך העניין הזה, ומודל העולמית פרסמה כרגע איזשהו בייס להתחיל לעבוד עם העולם, לתת בתוך פיגמה, איך הם בונים את כל הדיזיין ואיך הם בונים את כל ה-UX שלהם. הרעיון פה הוא בעצם ההבנה שהשקענו המון בפיצ'רים, הגיע הזמן להשקיע בנראות ובחוויה. אתה יכול אז קצת לפרט על איזה פריימוורקים של ג'אווה או ספריות, סליחה, ג'אווה סקריפט, ספריות ג'אווה סקריפט, נגיד YUI נעלם לגמרי? לא, YUI לא נעלם לגמרי. כל הקסמים שהראית פה באיזה פריימוורק זה? אז אוקיי, זה כתוב natively, JavaScript, אתה תצטרך להכיר פונקציות חדשות של ריאקטיב, יש דוקומנטציה מאוד מפורטת, זה לא ריאקט, זה פונקציות ספרייה של מודל, קור של מודל, שהם קוראים לזה ריאקטיב, ונותנות לך את התמיכה. התפיסה היא תפיסה של ריאקט, בסדר? שיש סטייט, והסטייט קובע את הכל, אני לא רוצה להיכנס פה לדיטלס טכני. אבל לא נפטרנו מ-YUI. אין פה איזשהו פרימורק ספציפי, יותר מזה, הם אומרים, חבר'ה, אנחנו משאירים את זה לכם. בואו אתם, תכתבו איזה ספרייה תומכת שאתם רוצים, בריאקט, באנגולר, בבו, נגיד שיש לנו קוד ישן שכתוב ב-YUI, אנחנו צריך לשכתב אותו? איך זה עובד? בואו נגיד ככה, ב-YUI אם עוד לא שכתבתם, הגיע הזמן, כן? זה היה עוד ל-AMD. YUI, תפסיקו איתו, בסדר? פשוט ככה. איפה שאתם יכולים להיפטר מ-YUI, ומודל לא מכריחים אתכם, כמו למשל פה, ב-assignment, בסדר? אין לכם ברירה. אם אתה מפתח לפה משהו, אתה חייב לכתוב את זה ב-YUI, כי זה כתוב ב-YUI. אם אתם מפתחים פלאגין לאטו, אין לכם ברירה, אתם צריכים לכתוב אותו ב-YUI. אי אפשר לברוח מזה. אבל אם אתה כותב קורס פורמט, כל דבר שאתה יכול לכתוב, לא לכתוב אותו יותר ב-YUI. אם אתה יכול לכתוב אותו בריאקט, אם זה משהו שאתה רוצה בסוף לתת חוויית משתמש עדכנית, שאין רפרשים כל הזמן, והנתונים מתעדכנים, כי משהו השתנה בצד השרת,
או כי שלחת בקשה, אז להתחיל לכתוב אותו, להשתמש במנגנון של הריאקטיב. אני מבטיח לכם שזה נותן חוויה אחרת לגמרי למשתמש, כל השינוי מעברים הוא מהיר יותר. אתם רואים, עברתי פה עכשיו בין מצב עריכה למצב לא עריכה, לא, כאילו, התוכן, לא הרגשתם פה את התוכן כמעט מאבאב, כאילו, במעברים האלה. אותו דבר, יש המון בקשות, אתם כן חייבים לשלוט לכל מי שנמצא פה ומפתח במעבר ל-441, תשלטו בעולמות ה-Web Services, כתיבת Web Services, JavaScript, ESX, לשפר עמדות, מה שנקרא, לקחת קורסים, להבין איך הדברים עובדים, איך כותבים נכון, כי זה שם, מודל אמרו, אנחנו נותנים בסיס סטנדרטי, אנחנו לא בוחרים לכם פרמורק. אם אתם רוצים להשתמש באנגולר, או רוצים להשתמש בפרמורק כזה אחר של JavaScript, אתם תצטרכו להרחיב בעצמכם את הספרייה התומכת לתוך אותו חבילה, ומפה זה שלכם. אנחנו נתנו את הכלים, קחו את זה, אני מאמין שהם ישמחו לקבל את זה חזרה כאיזשהו משהו שאתם משתפים עם הקהילה, וגם הקהילה תשמח לקבל את זה. אבל אין פה משהו ספציפי, הם לא מכתיבים, הם אמרו אנחנו נתנו את הכלים. טוב, אבי, בוא לא ניכנס לזה יותר מדי לעומק, זה אבל, לא אבל שיחת דבלופרס. אבל חד משמעית, לא YUI, בסדר? כן. אתם נדרשים לעבוד עם גרנט, AMD, זהו, סיימתי, מבטיח נדב, זהו. כל הטכניות שלי יצאה החוצה. כן, אני רואה. כן. אולי נעשה מפגש דבלופר זכר. נראה לי, כדאי. בלי להפחיד את האנשים שלא צריך להפחיד אותם. אחד מקביל. כן, אחד מקביל, כן. הגדרות, אז הגדרות נורא מאוד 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 נגיש, בעצם אין צורך ללחוץ על גלגל שיניים, הנה זה הטייני, שאלו לגבי קורסי הפורמט, אז נושאים, בסדר, יחידות תורה, הוא קולאפס, אין צורך להעביר את טופ קול, אלא אם כן יש לכם פיצ'רים שאתם אוהבים מהטופ קול של, לא יודע, איפה החץ ואיפה כל מיני כאלה הגדרות שלא תקבלו בנושאים, אבל אם מה שראיתם מספק אתכם, אז אלה הליבה. אני בטוח שכבר יש לא מעט שתומכים בגרסה 4, בשיטה החדשה של עבודה מול הקורסי פורמט, המימוש בעצם החדש של קורסי פורמט. זהו, שאלות נוספות. שואלים לגבי תצוגה בתמונות. טיילס? יש עוד טיילס או גריד? גריד, כן. גריד אני חושב ש... גריד אני יודע בוודאות שיצא לו גרסה ל-4. כן, גם אני. ל-4-1 אני די בטוח שאם יצא לו ל-4-1 זה סתם תיוג שהוא צריך לעשות שם, או איזו השלמה מינימלית, אבל הוא קיים ב-4, אז אני... אתם יכולים להיות רגועים לגבי 4-1. קיים ב-4, אבל עדיין אין לו פיצ'ר ליסט מלא. כן, עוד פעם, אז פה זה כבר, בגלל שזה צד שלישי, זה הפניות מול המפתח, או אם אתם רוצים לקחת בעצמכם ולתרום חזרה, אז לפתח ולהעביר לאותו מתחזק פלאגין צד שלישי. כן. טיילס יש בגרסת בטא ל-4, זה עדיין לא יציב מבחינתם, למי שמשתמש. אוקיי. עוד משהו מעניין, אבי? לא, זהו, אם אין עוד שאלות. הפוטר שהבטחתי שאני אראה אותו. הנה, זה הפוטר. פנייה לקבלת תמיכה, זה מה שהצגנו מקודם. אתם די מכירים את זה, בסדר? זה פשוט מה שהיה זרוק קבוע למטה בפוטר. וזהו, יש פה את הפעלת user tours. סליחה, לא זה. מי שמפתח בעצמו ערכות עיצוב לעצמו, אז יש איזשהו חתיכת קוד קטנה שאפשר להוסיף לערכת עיצוב שלכם, שמחזירה את הפוטר הישן, שמעלימה את הסימן שאלה הזה, ו... כמובן, מי שרוצה נשתף את זה. אבי, אני חושב שיש עוד יכולת שלא אמרת. כן.
אם אני לא טועה, נוטיפיקציות שמעלים זה, למרות שזה יכול... זה היה ב-4.0. אה, זה היה? כן. לא, בסדר, אני מסכים שכדאי לציין את זה גם, באמת. אז בואו נציין את זה, כי אני לא... על כל עדכון של כל... תיכנס להגדרות של פעילות, לא חשוב איזו, בבקשה. אוקיי, הבנתי. ובסוף, בסוף יש איזה צ'קבוקס כזה חמור. נכון, נכון, נכון. עדיף פעילות ולא משאב, כן. הגדרות. בהגדרות, כן, בהגדרות למטה בסוף. זה. כן. כן. אוקיי. דרך אגב, הסימן שאלה, בעיה ידועה, אנחנו מטפלים בזה, יש לנו איזשהו תיקון שממתין. ריב בין שפות RTL, שיפטר בסופו של דבר. יש שפות RTL, מסתבר שסימן השאלה אצלם צריך להתהפך. איכשהו זה הלג לתוך הליבה, ואנחנו כרגע עובדים לתקן את זה. אפשר לתקן את זה ב-CSS, ואפשר, מי שזה נורא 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 מפריע לו, אנחנו מכניסים תיקון לתוך ה... מנסים להכניס תיקון לליבה. נדב, אתם יודעים אם זה מגיע למייל או כהודעה... מייל, הודעה למייל, כן. עכשיו, אבי, בוא תפתח גם עוד דבר נחמד שנוסף ב-4.0, זה תנאים להשלמת פעילות, פה באותו מקום נראה לי. הוסיפו, כן, תפעיל את זה רגע. הוסיפו, סטודנט נדרש לקבל ציון עובר להשלמת פעילות. זה בגרסה 4.0 נוסף? אבל אני חושב, כי, כן, השני, השלישי אני מתכוון. כי יש ציון עובר, שלא תמיד הייתה לו איזושהי משמעות, ופה פשוט הוסיפו לו הגבלת גישה, אני חושב שזה גם כן יכול להיות מעניין להרבה מעצבי למידה של קורסים. כן. איפה אתה מגדיר את הציון עובר בציונים של הפעילות? כן, למעלה, טיפה מעל זה בציונים. דובר בגרסה 4.1 גם על רכיבי AI, אם אני לא טועה, משהו שכמו בוט ספורט כזה, לא? בתחום הזה, אני יודע שהוסיפו עוד מודיול אחד, אבל לא... לא משהו שאני חושב לא הכרתם לפני. טוב, יש פה את כל מה שעשיתי ב-QA, אז יש פה כל מיני מודלים שהם לא מגיעים. לגבי השלמת פעילות, אם אני רוצה שסטודנט שלא עבר את ה-80 הזה יקבל מייל, זה רק דרך הגדרות קורס? תנאים להשלמת פעילות? יש כזה דבר היום, ב-3.11. לא הבנתי את הדרישה. יש בהגדרות קורס, יש אופציה של תנאים להשלמת פעילות. כן. ששם אני אומרת, גם כן מגדירה, שאם הוא עבר ב-80 הוא מקבל מייל, אם עובר התאריך, הוא מגדירה תאריך. מכיר את זה? לא. הוא מקבל מייל, למה לא עברת את ה... לא, שעליך לבצע ולעבור. כן, כן, התכוונתי לאותו דבר. כן, כן, לא, משהו כזה, כן. זה לא, הוא לא מקבל מייל שהוא השלים, אלא למה הוא לא השלים והתאריך כבר הגענו אליו. אני לא זוכר את זה, אני משתמש בתוסף צד שלישי לזה, שקוראים לו local reminders. אוקיי. אבל לא ידעתי שיש את זה בליבה. טוב, אני... לא, אני גם, איפה זה מופיע? שנייה רגע. בהשלמת קורס או השלמת פעילות? אני מחפש. אני רוצה עוד איזשהו משהו קטן להגיד, אני לא יודע, בלי הדגמה כל כך, אבל שוב, משהו שגם נוסף ב-4.0, ועוד קצת שופר ב-4.1, זה LTI. מגרסה, אני חושב, אולי אפילו קצת לפני זה, הם תומכים ב-LTI גרסה 1.3, מה שזה אומר, שאם אתם מצרפים לקורס שלכם פעילות מסוג LTI, ואתם מתממשקים לאיזשהו גורם חיצוני,
אז אתם תקבלו, נגיד אם זה איזשהו ספר בפירסון, אתם רוצים להוסיף איזשהו ספר, איזשהו מספר יחידות לסטודנטים מתוך ספר בפירסון, מגויל, כל מיני כאלה, אתם יכולים בעזרת LTI לספר המסוים, לבחור את הפרקים המסוימים שאתם רוצים, ולא באופן כללי לשלוח אותם החוצה לאיזשהו פעילות כללית כזאת, אלא ממש דברים מאוד מסוימים. זה גם נכון לכל חברה שנותנת שירותי הוראה למידת ארגול, ואז בעזרת ה-LTI אתם יכולים לבחור תרגילים מאוד מסוימים שאתם שולחים את התלמידים לבצע במקום חיצוני, ולא לשלוח אותם באופן כללי לאיזה קורס שמלא בהמון תרגילים שאולי הם לא צריכים לעשות את כולם, את כל הפרקים. אז זה משהו מועל... כן. נדב, כן. בניהול קורס יש פרק כן. שנקרא עריכת הגדרות השלמת קורס, ושם אני מגדירה בברירת מחדל להשלמת הפעילות, בוחרת את הפעילות ועושה עריכה. נגיד אצלנו יש את הלומדה להטרדה מינית שכולם חייבים לעבור בציון שמונה. נגד הטרדה מינית, כן. נגד הטרדה מינית, נכון. ברגע שאני לוחצת על העריכה, אני בוחרת שם קו השלמה. אחרון, אבי, אבי האחרון. אפשרות האחרונה, כן. רגע, אתם מראים את זה או מה? כן, אבי מנסה לעקוב אחרי מה שאת אומרת. אוקיי, אני כתבתי את השלבים. אז... איפה? לא ראיתי. לא, אתה רוצה שאני אכתוב את זה ב... להדביק את זה בצ'אט, את מתכוונת? אולי להוסיף את זה? כן, בכל. מעניין. או שתיתנו לי שנייה לשתף מסך? אני חושב שאנחנו רוצים להתקדם קדימה. אוקיי, בסדר. אז אני הסתדרתי בדרך הזאת. כן, חשוב. טוב, טוב שציינת את זה. קראתו לזה, כן. טוב, אבי, תודה רבה. בינתיים, אתה איתנו. וגם עכשיו שאני אנסה להציג את הדברים הנוספים שאני חשבתי אולי להראות, אז אתה מוזמן... גם לענות על דברים שהיו בצ'אט שם, ואולי לא הספקתי להגיב, אולי אתה יש לך יותר ידע לגביהם, וגם כמובן להתפרץ ולהיזכר בדברים שאולי היינו צריכים להציג ולא הצגנו. המון תודה. תודה לכם, תודה לכולם על ההקשבה. כיף. תודה רבה. מזכיר גם לצופים שהיה לנו מפגש לפני חצי שנה על השקה של גרסה 0.4.0, שהוא מוקלט ונמצא באתר של מיטל, ואולי... ויש שם גם כן את המצגות, ולא מעט התייחסות למה שקרה ב-4.0, אם במקרה תפספס את זה משהו, לכל מי שעושה את הקפיצה מאיזשהו 3 ל-4, אז יש את ההבדלים המשמעותיים שקרו. בואו נראה, אני עושה לשתף מסך. כן, אוקיי, אז פה עברתי לי גם על 4.0 לראות שזה משהו חשוב להגיד, אבל... אז זה האירוע שלנו עכשיו שכולם נמצאים בו במיטל, כפי שהוא מופיע באתר של מיטל, ואם אנחנו נלך לעמוד הראשי, ואני פשוט אצרף שם איזשהו לינק, אז יש לנו איפה פה עם גוללים עוד קצת, אני חושב כאן, 4.0, לא כתוב 0, אבל כן, 4.0. אז פה ההקלטה וכישורים מעניינים לכל החידושים, למי שצריך לעשות את האישור קו על שתי הגרסאות, יחדיו. אני ממשיך. ראית את הבקשה של הפסקה של כמה דקות? הפסקה? מה זה? מי רוצה להפסיק? אני לא מאמין. רגע. איך לא... אני בשיתוף מלא, אז אני לא רואה. בוא נראה. כן, מה, אתם רוצים איזה דקה, הפסקה? טוב, יאללה, 2.5 דקות. אל תפחידו אותי עם הפסקות. בדרך כלל כולם שורדים את ההפסקה, זה הבעיה. כן, לא, מה זה הפסקה? אתם יודעים שכשאני מארגן סשנים זה עם שקי שינה. בסדר,
מה? 50 ב-12 ו-50 נגיד? נחזור? משהו כזה זריז? יאללה. אבי, איך אני עושה גם share screen וגם רואה את הצ'אט במקביל? לא יודע, אולי אפילו זורק אותו לאיזה חלון בצד. מה, במסך אחד? לא, נגיד אני אחד, מסך אחד אני משתף, אבל אני רוצה לראות את הצ'אט על מסך אחר. אפשר להעיף אותו? אני רוצה במסך אחד ופרום במסך אחר. פופ אאוט. זה הצלחתי, פופ אאוט. Okay. כן, חזר to recording. אז חזרנו מזה הפסקונת קטנה, ואני חוזר לשיתוף מסך. ובהמשך לדברים שאבי הציג, על 4.0, 4.1, ובכלל שיח שהיה פה, אני רוצה להציג דברים שקשורים, להתמקד בדברים שקשורים ל-right to left, ימין לשמאל, גם למי לדוברי ערבית, למרות שאנחנו לא, אין לנו את המנדט להחליט על הערבית, לפי דעתי לבנון או איזושהי מדינה אחרת מובילה את ההחלטה הזאת. מדי פעם יש לנו שיתוף פעולה נחמד איתם, אבל לא תמיד, אז מי שזה מאתגר אותו שיגיד, ננסה למצוא קונקשן למישהו שיכול לעזור, נדבר על ערבית. כתבתי את זה באנגלית כי היה לי יותר קל, איכשהו במקום להתחיל להתבלבל עם השפה העברית, ואני חושב שלכולכם יהיה יחסית קל לראות את הדברים חלק באנגלית. אז אני רוצה לדבר על דברים שקרו בליבה, זה אחד הנושאים, דברים שקשורים בתוספים צד שלישי, גם שאלות שעלו קודם ובכלל דברים שאני הספקתי להתעכל בהם, תרגומים של הליבה ודברים צד שלישי, ואינטגרציות, אינטגרציות עם מערכות נוספות שקרו, זה פחות או יותר הנושאים שאני רוצה להתעסק איתם. וכאן, בהמשך על השיחת הפסקת צהריים שהייתה פה על להעלות שיפורים לליבה של מודל, אספתי, אחרי שעשינו את הבדיקות QA ל-4.1, הדברים הקריטיים המרכזיים תוקנו, והיה ממש נחמד לראות את המהירות שהם תוקנו, ואני חושב שעלתה גרסה שהיא עובדת בעברית בצורה מאוד מאוד טובה, בכל המקומות, בכל הממשקים, גם כשאנחנו אפילו מקבצים את המסך וצופים במערכת מודל דרך דפדפן במובייל, לא דרך האפליקציית מובייל, אלא דפדפן מובייל, אז גם דברים נראים בצורה די טובה. בכל זאת נשארו כמה דברים, אולי בשוליים, אולי לא, אז רשמתי את הכותרות של הנושאים שנשארו, ויש לי, אני אשתף את המצגת, אז בפוטר נוטס יש גם את הלינקים לדברים האלה, לכל אחד מהנושאים, שלא רציתי ללכלך פה את המצגת. אני חוזר לסלייד שו. האייקון שאבי דיבר עליו, אוי, פופ פופ פופ, האייקון שאבי דיבר עליו, ההלפ אייקון, אפשר לתקן את זה אבי והצוות שלו מתקנים את זה, אז נראה שזה ייכנס. הטול טיפים, צריכים קצת ליישר את החצים שלהם, שיצביעו לכיוונים הנכונים. בווידאו פלייר, הלואודר קצת לא במקום שלו, גם קטן בשוליים. בחלק מהתפריטים העברית, קצת גולשת מהתפריט, זה גם משהו שיש לו תיקון שעוד מעט ייכנס. אני חושב משהו שליאור מהפתוחה, שקודם דיבר, פתח מזמן והגיע הזמן שאולי נסדר את זה, את הניווט של הבלוקים. זה כאילו סוג של נושא של נגישות, אבל גם מי שלא בכך קשור לנגישות, ומנווט עם המקלדת כמוני בכל מיני תפריטים, אז יש שם היפוך שצריך לסדר אותו, כולל הנושא השני, כן, ה-Wrong Keyboard Handling in Course Index, והשני. אז יש שני נושאים, למי שנתקל תדעו שיש על זה דיווחים ואפשר לנסות לקדם אותם. אחד הנושאים שיש אותו כבר הרבה שנים, אני העליתי פעם איזשהו תיקון לשאלות רב ברירה, שממספרות את השאלות, את הבולטינגס של השאלות, ולא יודע, הם איכשהו התפלספו איתי שם
והצליחו להטיש אותי, אז זה לא נכנס לליבה, אבל אני, יש לי תיקון שעובד כבר כמה שנים, והוא מופיע בטיקט הזה, אז למי שזה מטריד אותו במערכות שלו, מספור של, בעברית, של אפשרויות בחירה, מסיכים, בשאלות רב ברירה, אז יש לזה איזשהו סוג של תיקון. משהו בממשק ניהול, שהוא קצת נדיר, לא כולם נתקלים, זה השעה והזמן, הדייט והטיים שם, הפוכים בבקאפ, באוטומטיק בקאפ, אני מניח שאתם מצליחים להסתדר עם זה, אבל שהוא משהו חמוד שכדאי לתקן, וגם עוד איזשהו משהו קטן בתהליך של הריסטור, שהצ'קבוקסים לא נראים הכי אסתטיים. אז אלה הדברים, אני חושב, המרכזיים שנשארו מהסשן QA שהיה ב-4.0, והם לא נחשבו קריטיים מספיק, אבל כדאי שאנחנו, הקהילה, נקדם אותם. ובנוסף, דברים שהם ספציפיים לאטו או לטייני אמסי החדש, אז עוד משהו שהפתוחה, אני חושב גם ליאור העלה את הדבר הזה, ואני חושב שצריך לתקן את זה, זה להוסיף איזשהו טאג HTML של BDI, חשוב, לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל זה נושא מעניין. עשינו בגרסה קודמת של אטו אפשרות כזו שכשפותחים פעם ראשונה איזושהי משבצת אטו להזין, איזשהו משבצת טקסט בטופס כלשהו להזין טקסט, אז מתחת לפני השטח, אם אתם, הממשק שלכם הוא בעברית, אז זה מוסיף טאגים של HTML, של עימוד, directionality שווה RTL, ואז למעשה, קצת דומה לחוויה שלכם בוורד, או במעבדי תמלילים, מתחת לפני השטח, לא רק מה שאתם רואים, גם מקבל משמעות של right to left, בכל מה שנוגע לזרימת כתיבה, לדירקשונליטי, לא רק האליימנט, העימוד של ימין ושמאל, אלא גם הפלואו, שאם אתם כותבים משפט שכולל עברית ואנגלית משולבת, אז זה מוצג בצורה תקינה. בחוויית משתמש של היוזרים, כשהם גולשים באתר, הכל נראה סבבה, בגלל שאתם עם ערכת עיצוב שעושה את זה. אבל אם אתם שולחים את הטקסט הזה למישהו, לדואר האלקטרוני שלו, או בהגשות של מטלות, או ב-PDF, כמו שאבי קודם אמר, כשעורכים PDF, שמרצה נותן משוב, annotation ל-PDF, ואז הוא מחולל PDF בצורה לא הכי, את הערות הוא כותב אותן בצורה לא הכי אסתטית, או כשאתם שולחים בפורום איזושהי הודעה לכל הסטודנטים, אז הם יקבלו את המועמדת לשמאל, וזה לא נעים. אז זה תיקון שחשוב שנצליח להכניס לטייני החדש, כי יש אותו כבר באטו. הכפתורים לא הכי נוגע לנו, כי כל הכפתורים של עימוד שפה מופיעים כברת מחדל, אבל יש כאלה שלא מעוניינים להציג אותם בכל מה שנוגע לחוויית שימושיות, נגישות, UX-יות, אז גם כן יש טיקט שמאפשר לשלוט בזה, ומשהו אטו קלקיולטור, אני לא יודע כמה אתם משתמשים בו, אנחנו הרבה משתמשים אולי בתוספים צד שלישי יותר מוצלחים, כמו הוויריס, או דברים אחרים, אז בליבה מגיע אטו קלקיולטור, שהעימוד שם לא הכי תקין, במצב RTL, הוא למעשה צריך להיות תמיד LTR, כל הנוסחאות והכתיבה המתמטית צריכה להיות מיושרת לשמאל, גם כשאנחנו נמצאים ב-RTL, סידו שיש לזה טיקט, בכל הטיקטים האלה יש תיקונים, שמחכים לשילוב בליבה, וכל מי שקצת חסר סבלנות לראות את זה, נכנס לאיזושהי גרסה, יכול בעצמו, או בעזרת איזושהי חברת מודל, שעוזרת, שמלווה אתכם במוסד שלכם, לשלב את זה אצלכם. ואני עובר לנושא הכי שכיח, שחוזר על עצמו לא מעט, כמעט כל שבוע, שבועיים, אני מקבל פניות ממוסדות, שאומרים, איך זה H5P לא עובד לי בצורה תקינה, ואז אני מתחיל בסדרת שאלות, על מה אתם מדברים, איזה גרסה, ליבה, לא ליבה, וכן הלאה, ואני רוצה לנסות, כמו שבכל מפגש אני מציג ומדגיש את זה, לנסות עוד פעם לתת איזושהי הבהרה, בליבה של מודל, כבר לפחות כמה גרסאות, מגיע דבר שנקרא H5 Activity,
וזה האייקון השמאלי שלו הכחול, הוא כרגע בלי תמיכה בעברית. ואני עדיין ממליץ לא להשתמש בו, כמו שאני ממליץ כבר בטח שנתיים לפחות, כל פעם שאנחנו עושים כזה מפגש. לעומת זאת, אני ממליץ כן להשתמש במוד HVP, השחור, שהוא תוסף צד שלישי. אז גם כשאתם משתמשים בו, אני מבקש להוריד את הגרסה שיש לנו במיטל. זה הלינק פה לגרסה, והיא עדכנית לגרסה 1.22.3. היום בבוקר ראיתי שהם שחררו גרסה חדשה, אני חושב 1.24, ואני ממש עוד מעט אשחרר לכם גם את הגרסת RTL שלה, כי הגרסה שיש היום במאגר תוספים של מודל העולמי, התוספי צד שלישי, היא גרסה הזו שהיא בלי תמיכה בעברית. קצת יותר חדשה ממה שלנו יש, אבל בלי תמיכה בעברית. כמובן, מי שרוצה עדיין יכול להתקין את זו, וכשאני אסיים וישחרר גרסה עוד יותר עדכנית, אפשר יהיה בקלות לשדרג אליה, אז שימו לב להבדלים האלה. בעבר לעברית, אני חושב שהגרסת H5P שנמצאת בליבה, מבחינת חוויית משתמש, היא מאוד לא נעימה למרצים. הם מבקשים שם שאתם תצרו את ה... כן, היא קצת לא אנושית. מבקשים כביכול, כל פעם שאתם יוצרים פעילות חדשה כזאת, הם שולחים אתכם לדבר שנקרא מאגר תכנים של הקורס. זה קצת דומה למאגר שאלות שיש לקוויז, אבל זה איזושהי תפיסה חדשה. ואז אתם צריכים ליצור אותה שם, ואתם מאבדים את הקשר עם הפעילות שקודם הייתם בה והתחלתם לעבוד עליה. יש פה איזשהו חגיגה. אז הם המשיכו לתמוך בפלגין, לשחרר גרסאות, ואנחנו לא... כי אנחנו ממשיכים לייצר תכנים באמת בפורמט הישן. אז מבחינה טכנית, הפורמטים זהים, אפשר... יש מנגנון מיגרציה שמודל כתבו לכל מי שעבד ב-H5P צד שלישי, ורוצה עכשיו לעבור ל-H5P Activity. אני מבחינתי, עד שהם לא מסדרים את ה-RTL וגם את ה-Flow, של איך שזה עובד, אני עדיין לא ממליץ להשתמש בזה. מצטער להגיד. ה-Flow, אתה מתכוון מבחינת איך שמרצה, חוויית של מרצה, רצף פעולות, התרחיש, שמרצה עושה כדי ליצור פעילות H5P Activity חדשה. אני חושב שזה לא... לא יודע אם המילה אינטואיטיבי אפשר להשתמש בה, אבל חוויה לא נעימה, מאתגרת, כן. לא ידידותית. לא ידידותית, אפשר ללכת לאיבוד ולא לחזור מהר למה שרציתם. לעומת זאת, H5P התוסף צד שלישי, לפי דעתי, עושה את זה בצורה יותר הגיונית, יותר מהירה, לא שובר את הרצף, וכמובן יש את העברית. מעבר לכל זה, אם אתם בוחרים, עכשיו יש בתוך ה-H5P איזה 45 תוספים, סוגים שונים של אינטראקציות. אני מתקן את העברית לא לכולם, אלא לאלה שאני בוויצמן משתמש בצורה שכיחה, אולי זה איזה 15 מתוך ה-45. אם אתם במקרה נתקלים באיזשהו תוסף צד שלישי, לא צד שלישי, איזשהו תת תוסף של H5P שהעברית שם לא נראית הכי טוב, אז אתם מוזמנים לפנות, ואני אראה אם אני יכול לסדר את זה, אם זה משהו פשוט. או כמובן למי שתומך בכם, בחברת מודל שתומכת במוסד שלכם, אני חושב שכל אחד יכול די בקלות לעשות את התיקונים האלה, אז זה בכל מה שנוגע ל-H5P צד שלישי. כן, פה רשמתי לעצמי מה אני לא אוהב במקורי, בזה שמגיע עם הליבה, ואני מזכיר לכם, למי שרוצה לעזור לנו לתרגם את כל התתי רכיבים ב-H5P, יש לנו איזשהו טרלו משותף כבר כמה שנים, אם מקליקים פה על זה, אחרי זה תראו, המצגת תהיה אצלכם, תקליקו על זה, אז זה מקפיץ אתכם לטרלו, אני אקליק עכשיו רק כדי שתראו, זה הטרלו, ואחד הדברים הכי מעניינים פה, מעבר לכל מיני פיתוחים ודברים שיש פה, לכל מי שקצת רוצה להיכנס לעומק של ה-H5P, זה התרגום. ויש את אתר התרגום הבינלאומי, ויש פה את כל השפות, ואני יכול לבחור, כן, אני בעברית אם אני לא טועה, ואפשר לראות כמה תורגם מכל תוסף, כמה מחכה, אז מוסדות שונים שולחים תרגום, ואנחנו פשוט מעלים אותו לליבה, ואז כל פעם שיוצאת גרסת H5P חדשה, אתם יכולים להתעדכן עם התרגום, במידה מסוימת דומה למנגנון שמודל בעצמו מנהל, אבל קצת עם דילי קצת יותר ארוך,
בין הרגע שאתם פה מעלים ותרגום שלכם, ואנחנו מאשרים אותו עד הרגע שהם מחליטים לשחרר גרסה, לא תמיד זה מיידי, זה יכול לקחת לפעמים כמה שבועות, אז זה קצת מאתגר, אבל חשוב שזה יקרה, כן? למרות שזה, יש פה איזשהו דילי מסוים, אז אני נשמח אם מי מהמוסדות שרוצה לתרגם תתי תוספים יעשה את זה. במידה מסוימת, אין לי פה את השקף, אבל גם BBB, ה-Big Blue Button, כל החוויה היא למעשה, התרגום שלו הוא נמצא במקום חיצוני, זה לא בליבה של מודל, אז גם קיבלנו ממוסדות מסוימים כל מיני תיקונים ל-BBB, במערכת התרגום שלהם, אז זה גם יכול להיות נחמד אם עוד יצטרפו ויתרגמו דברים חדשים שמתווספים. אני משתדל גם. גם אופנקאסט נמצא שם, בקראודין. מה זה? אופנקאסט, מי שמשתמש, גם נמצא שם. גם אופנקאסט למי שמשתמש, זה מערכת לניהול וידאו, שהיא גם צד שלישי, אבל באיזשהו אינטגרציה עם מודל. אז נשמח לזה. והשקף הבא זה העברית עצמה של מודל עצמו. אז קודם אבי הציג את הטייני, את הטייני אני כמעט וסיימתי, אני חושב 70-80% של תרגום שלא ספציפית, של המודול המאוד מסוים הזה, אני בטוח שבימים הקרובים זה יסתיים, אז כולו יהיה מתורגם לעברית, אבל יש עוד כל מיני דברים, לא יודע אם שמתם לב במצגת של אבי, ובכלל אם אתם משוטטים בגרסה 4.1, מקומות מאוד מסוימים בודדים, לא מתורגמים עדיין לעברית, אז נשתדל ליישר קו, אבל גם אתם מוזמנים, כמו שאתם בדרך כלל עושים, אנחנו מקבלים כמעט כל שבוע מכל מיני מוסדות, תרגומים שהצוות הפנימי של המוסד שולח, אנחנו משתדלים מאוד מהר להכניס אותם לליבה. אתם רואים פה שאנחנו ב-72, יש פה דף מאוד ארוך שמשווה אותנו לכל המערכות האחרות, לכל הגרסאות של השפות של מדינות אחרות, ולמרות שאנחנו 72 וזה לא נראה אולי הכי מרשים, חלק גדול, כאילו אסטרטגיה, חלק גדול מהממשק ניהול, לא תרגמנו לעברית, כי אני חושב שמי שמנהל מערכת, השיח הוא בעיקר באנגלית, ולפעמים כשאנחנו מתרגמים דברים שהם טכניים, כל מיני מושגים טכניים, מאוד קשה אחרי זה להבין מה קורה שם, אז אנחנו בכוונה לא מתרגמים את זה לעברית, אז יכול להיות שאנחנו, כאילו, לא נגיע פה ל-100%, אבל יכולים להשתפר נראה לי ל-80, וזה יחסה את כל הממשק חוויית משתמש. שואפים ל-100%, למה לא? כן, אז תרגישו נוח להצטרף למאמץ הזה, זה הכל מאמץ קהילתי, אין פה איזה גורם מרכזי שקיבל אחריות כמו שהייתה פעם, היה מימון של איגוד האינטרנט, ושנקר עשו איזשהו מהלך לתכלל את זה, אז זה לא קורה. כל פה זה מעמד של הקהילה, לידיעתכם. אוקיי, נושא של קורס פורמטים, תצורות קורס, גם אבי הראה את מה שמגיע בליבה, הם עשו שם איחוד של איזה, אני חושב, 4 תצורות קורס שונות, לקחו מכל אחת משהו שהוא מעניין, הכל אחרי לא מעט שיחות, היה שנה, שנה וחצי של שיחות, של צוות ה-UX של מודל, שאתם יכולים כולכם להיכנס, קודם שמתי בצ'אט את הלינק לדבר הזה, יש איזשהו פורום של חוויית משתמש של מודל, שכל מי שרוצה לקחת חלק בזה, לקבוע, לא בכך לקבוע, להשתתף ולהשפיע על איך ייראו גרסאות עתידיות, איך ייראה הממשק או חוויית משתמש, גם איך ה-UI ייראה וגם איך ה-UX, מבחינת הפלואו, אז הם מנהלים רעיונות אישיים, אני הייתי בשנה האחרונה, אני חושב, ב6 רעיונות, שכל אחד זה שעתיים פלוס, והם מציגים לכם ממשקים חדשים, ומנסים לראות אם זה ברור, מובן, בלי להסביר מה לעשות, ואחרי זה הם מקבלים החלטה אם לקדם או לא לקדם אותם, אז כל מה שאתם רואים כאן זה נוסה על בעלי חיים, והם בתצורת קורס שקוראים לנושאים, ב-4.1, הם החליטו לקחת פיצ'רים מרכזיים מכל מיני תצורות קורס אחרות, שאנשים ביקשו שיכנסו לשם, אז זה הסיפור. למרות זאת, כל מוסד עם התצורות קורס צד שלישי שהוא משתמש, ולא תמיד אלה של הליבה מתאימות. אני, לפחות במערכות שאני מעורב בהן, מאוד אוהבים שיש תמונות לכל יחידת הוראה,
אז יש איזושהי יחידה חדשה, תצורת קורס חדשה לגמרי, תוסף חדש לגמרי, שקוראים לו Cards, שהוא ממש נבנה על הקורס, על כל הריאקטיב הזה, על המנגנון החדש שיש במודל, והוא נראה מוצלח ומעניין. הוא יודע, אם היה לכם קורס פורמט גריד קודם, הוא יודע לייבא את התמונות שהיו קודם בגריד, ולהציג אותם פה, ממליץ לכם להתנסות, עובד מאוד נחמד. הגריד עצמו, למי שעובד איתו, תצורת קורס בתמונות, גם יצאה גרסה ל-4.1, לא רק ל-4.0, שנראית ככה פחות או יותר. יש בה לא מעט אפשרויות בממשק ניהול של הקורס. מה קורה כשאתה לוחץ על כל יחידה? כרגע הוא מציג אותה, הוא לא קופץ פופ-אפ. הוא נכנס ליחידה ומציג אותה כאילו היא תצוגה של נושאים. אתם יודעים? רגע, בוא נראה, אולי... לא, אין לי שם מספיק תכנים להראות. אני חושב שזה הגיוני נדב בגלל הצורך בתמיכה באינדקס הקורס, כדי לזהות על מה אתה מסתכל. כן. אם זה היה מודל, אז אף פעם אפשר לדעת על איזה נושא אתה מסתכל בדיוק. כן, מאתגר לדעת, אבל כן, הרבה אוהבים את המודל שקופץ. משהו. כן, אז לא יודע. אני, כרגע זה לא נראה שזה ככה. זה של העריכים, נדב? עריכים? לא, העריכים זה הבא. עריכים זה הבא. האם יש אפשרות שאתה לוחץ על תמונה ויהיו לך לשוניות אחרי זה? פה בגריד את מתכוונת? לא יודע, תגיד לי שם אחר אפילו. כלומר, תתי נושאים. זאת אומרת, בתוך נושא שיהיה תתי נושאים. כן. כן, אז... איזה? בכנס האחרון בברצלונה היה שהוא כזה יום של מפתחים, ואני... בדיוק פספסתי את זה. כן, אני חפרתי להם על זה, אני הסברתי להם שחייבים בתוכנית לימודים שיהיה נושאים ותתי נושאים, והם לקחו את זה ברצינות, ויהיה את זה בגרסה 2, 4.2, שזה... יש לי כרגע, אנחנו... אולי איך זה אני אעשה איזושהי התייעצות פנימית, בוויצמן פיתחנו שתי תצורות קורס, גם גריד עם תתי נושאים, וגם נושאים ותתי נושאים, אז אני חושב שאולי ננסה לחשוב איך לשתף את זה עם הקהילה. זה אתגר, כן? זה לא כזה טריוויאלי כמו שזה נראה לכם מבחינה טכנולוגית, אז אם זה יהיה בליבה בגרסה 4.2, אני כמובן אעדיף שזה ככה ייפטר, במקום שאנחנו נתמוך בזה או נפתח. כן, אני ממליץ באמת לקהילה אולי באמת להמתין, כי כמו שנדב אמר, מבחינה טכנולוגית יש פה ענייני היררכיה, וזה לא סתם לייצר עוד סקשן. כן. אלא, זאת אומרת, אם החלטתי החלטה להסתיר סקשן, אז אני צריך אוטומטית להכיל את זה, או לתת רולים, אז צריך לחלחל כלפי מטה עבור תתי הסקשנים, מה שהיום מודל לא נותנים תמיכה בליבה, וכמו שנדב אמר, טכנולוגית זה מאוד מאוד מורכב. זה אתגרים של גם גיבוי שחזור, לא רק... גם, לגמרי. כן, לא רק כתצוגה חזותית. ברגע שאין באמת היררכיה, זה רק ויזואלי, מתחילה להיווצר פה בעיה, הייתי ממליץ לשבת על הגדר עם זה בינתיים, ולהמתין לי, אם זה באמת 4-2, למי שיש סבלנות? יש משהו אחר שאני כרגע בודק אותו, עם הטאב, מה שקודם... ביקשו עם הטאבים, אני קפצתי רגע למודל העולמי, לקטלוג תוספים, ויש דבר שנקרא זה. מולטי, אין לו תמונות, הם אומרים שכן, אני לא הצלחתי להציג תמונה לכל יחידת הוראה, אבל אם נכנסים ליחידת הוראה, יש לה תתי טאבים. זה נותן חוויה של נושאים ותתי נושאים. מאוד נחמדה. לא יודע אם אני רוצה להיכנס, להדגים את זה, אבל... איך זה נקרא בעברית? מולטיטאב. אין את זה בעברית. אין את זה בעברית? כי נראה לי שהתקינו לנו את זה, וטוב... מולטיטופיק פורמט. אני ראיתי שאין לזה תרגום בעברית. גם זה לא מגויר לעברית, כלומר אני לא יודע איך התצוגה עובדת טוב או לא, אבל טכנית באנגלית זה מוצלח. רגע. מי שכותבת יש את הפלקס סקשן, זה לא עונה לנו על הצרכים. הפלקס סקשן זה משהו שכן אני עובד איתו בוויצמן, ועשינו לו תתי יחידות. יחידות ותתי יחידות. אז זה משהו שקודם אמרתי שאנחנו נבדוק איך אנחנו משתפים לכל מי שזה מעניין אותו.
יש לנו גריד עם תתי יחידות ופלקס סקשן עם תתי יחידות. טוב, אז אני חוזר רגע למצגת, איפה שהיא. אז אמרנו גריד, באמת מי שיכול להתאפק, שיתאפק ל-4.2, זה אתגר. וטיילס, טיילס ראיתי שיש בטא לגרסה 4.0 כבר המון זמן. זה פורמט שהוא גם קצת כבד מבחינת החוויית משתמש, המהירות, מהירויות תגובה, יש פה המון ג'אווה סקריפט בצד של המשתמש. הוא נראה משעשע, יפה, חזותי כזה, אבל תיזהרו איתו. אני מחפש תירוצים, אני משתמש בו גם כן, אבל אני מחפש תירוצים להפסיק להשתמש בו. אבל כמובן, המורים החליטו, לא אנחנו. אז זה. ערכות עיצוב. ערכות עיצוב, פה אני קופץ החוצה בחזרה למאגר תוספים צד שלישי של מודל, כמעט ואין ל-4.1. אתם רואים, יש פה רק חמש ערכות עיצוב ל-4.1. אני מסנן פה יותר, נדב, כי תסנן מ-4, כי 4.1, אין פה דברים ברמת ערכת העיצוב שבאמת ישברו את זה. העברתי ל-4.0, יש יותר אפשרויות. כולם זה התאמות, אני מכיר חלק, אוקיי, לא כולם, אני לא יצא בהצהרה כזאת גורפת, אבל Enlight, Class, זה לא, E-Guru, Academy, כולם זה התאמות קלות, נראה לי, ל-4.0, זה לא כמו אלה ש... נגיד בוסט יוניון? אני ממשיך ל-4.1 עם אותו התאמה, אין פה חסימה מבחינת פלאגינס, בדיקות פלאגינס של טימס, אין פה דריכה באמת, רק ב-4.2 או ב-4.3, הם יהיו מחויבים באמת לעבור בצורה מלאה, ולא לעשות רק את האדפטציות המחויבות. אז כרגע הסינון של 4 או 4.1, הוא ברמת כמה מפתח של אותו טים תייג את ה... תייג ובאמת הצליח, אני מאמין שכל מי שנמצא ב-4, זה רמת תיוג של אני מתאים גם ל-4.1, אבל שוב פעם נבדוק בזהירות, אם זה לא באמת על 4.1, אבל כן, ל-4.1 יש הרבה פחות, כמו שאמרת, אבל אם אתם מחפשים משהו שכבר מתחיל לעבוד, שיהיה בו פחות בעיות במעבר משלוש לארבע, אז תתחילו לחפש מארבע ומעלה. כן, אני היחידה שאני הספקתי לבדוק בצורה קצת יותר עמוקה, זה את הבוסט יוניון, זו חלופה לבוסט שיש במודל כרגע בליבה, עם הרבה יותר אפשרויות לקנפג אותה, להגדיר אותה. הייתי מתחיל ממשהו כזה, אם אתם מחפשים משהו יותר מתקדם מהדבר שיש כרגע בליבה, שמגיע עם המודל. פאונדיישן לא. זאת גם, אקדמי, כן. נראה שהם לקחו את זה ברצינות. כן, אנחנו בתחילת הדרך. צריך לתת לזה עוד איזה חודש, נראה לי, המפתחים של גם התצורות קורס, הקורס פורמטים, וגם הערכות עיצוב יתחילו ליישר קו ולהוציא גרסאות שהן מתאימות ל-4.0 או 4.1. זה נראה לי השורה התחתונה פה, אנחנו ממש עוד די בהתחלה. אני לא יודע גם אם אתם עכשיו באמצע סמסטר עושים את ההכנות האלה, אבל אני חושב שאני מתכנן עוד חצי שנה, סמסטר קיץ, לעשות את המהלך הזה של מעבר לגרסה 4.1, ועד אז יהיו בטח הרבה אפשרויות, ולא מעט תקלות שאנשים נתקלו בהם ייפטרו, אז כדאי טיפה להיות סבלני עם הדבר הזה. נדב, העניין של בחירת שאלות בבוחן נפתרה ב-4 ומעלה? מה זה בחירת שאלות בבוחן? שיש לי בוחן, ואני יכולה לבחור איקס שאלות מתוך מקטע. שהמחשב יבדוק אותם. את מכוונת כסטודנט שתהיה אפשרות של מתן ציון רק לחלק. נכון, או רק לשאלות הטובות. זה היה בגרסה הקודמת? זאת אומרת... לא, זה לא היה אף פעם. היחידים שפיתחו את זה זה האוניברסיטה העברית. יש להם כלי שהם שיתפו עם הקהילה לפני שנתיים. בליבה אין את זה. לא יהיה זה? הם לא, הם לא, הצגתי להם את זה בליבה, הם לא התלהבו. לא יהיה, באף גרסה, הם לא התלהבו להוסיף את זה לליבה.
לא התלהבו, זאת אומרת, ואתה אומר שאתה לא התקנת את זה, בזמנו שדיברנו איתך. נכון, אני לא התקנתי, אותי זה טיפה להפחיד, זה המון המון שינויים, לא טיפה לזה, הפחיד אותי. אפילו שזה עובד בצורה מוצלחת בעברית, ויעידו העברית שהם נהנים מזה. יש שם המון המון שינויים במנגנון ניהול ציונים, בהרבה קבצים. אני יכול אז דווקא פה להחזיק קצת אחורה למשהו, זרקת, אולי זה היה בהפסקה. נדב אמר מקודם, הוא הציע את זה ולא אהבו, וזה מגיע מאותו מקום של 30 ווטים, זאת אומרת, אם יש פיצ'ר ואתם מעוניינים בו, תצביעו לו, ואז אולי לא יכלו להגיד לנו, או לתת לנדב תשובה כזאת של, זה פחות מעניין. אז באמת חשוב התגובה, רק לא רק בכנסים האלה, כי בסוף מודל הוא של, בסוף קהילתי, אז חשוב שבאמת כן, תשמיעו את קולכם. כן, אז העלינו את זה, זה כאילו, לפני שנתיים העלינו את זה לליבה, יש טראקר שאפשר להצביע, אז כן, מה שאבי אומר זה פשוט, אני אוכל לשתף את הקוד שלו, את הלינק, את הקישור, וננסה לקדם את זה. אני יודע. טוב, אני ממשיך הלאה. אוקיי, אז לקחתי פה חתיכות של מידע שיש לי ממצגות שאני עושה, כל פעם שאנחנו עושים מעבר שנה, אז אין פה איזה שום דבר חדש. למעט שוב תצוגה חוזרת למי שלא מכיר או אין לו את המצגות הישנות של השיטות השונות של מעבר שנה, כן, או יצירה של מערכת חדשה ולאט לאט לבנות שם את הקורסים או לשכפל מערכת ולשדרג אותה או פשוט באותה מערכת ליצור קטגוריה חדשה. סליחה? טוב. דבר שאני גם מאוד מעודד כל פעם שמרצים עוברים שנה, זה לבדוק את הקורסים שלהם, לנסות שכל מוסד אולי יציג לעצמו איזשהו, בפני המרצים, יגבש לעצמו איזשהו מדיניות או המלצה, איכשהו לעודד את המרצים, לראות שהקורסים שלהם יש בהם איזושהי הקפדה מסוימת, על כל מיני מרכיבים, אני חושב שזה יכול מאוד מאוד לעזור לסטודנטים, קצת אולי תרחה למרצים, אבל ויש שם כמה סטים של המלצות, כל מיני צ'קליסט, או מה שעכשיו הראיתי, ה-Quality Matters, יש כל מיני קונסורטיומים כאלה, פדגוגים בינלאומיים, שגיבשו רשימה של דברים שכדאי שיהיה בקורס, אז זה ההזדמנות, עוברים שנה, עוברים סמסטר, לעודד אותם, וכלים שימושיים, זה קצת יותר למנהלי מערכת, או לאנשי IT שעושים את המעברי שנה למיניהם, אוסף של כלים, שיכולים לעזור במעבר שנה של להעביר קורסים ממקום למקום, גיבויים שחזורים, גם ניהול של סמכון וניהול של סטודנטים, רישום, למי שיש לו, אין לו מערכות ניהול סטודנטים, או צריך איזושהי דחיפה קטנה, דילג, סליחה, רצתי על זה מהר, אבל כל הלינקים נמצאים שם במצגת, ואני לא בטוח שכל מי שנמצא פה כרגע זה רלוונטי אליו. מה שכן, אני רוצה לדבר על קצת על פיתוחים שעשינו במיטל, פיתוחים משותפים בין המוסדות. אחד שהוא כבר קצת ותיק, זה האייקון שאתם רואים פה בצד ימין, ברכיב מטלה, במקום שבו מרצים יכולים לכתוב הערות למטלה, אז הוספנו איזשהו אייקון כזה שמאפשר לכתוב הערות, גם עם כתיבה, הערות שנשארות ומוצגות על המסמך עצמו, בניגוד ל הערות המובנות שיש במודל שהן מתכווצות ונהיות אייקונים כאלה, זה הצהוב, רגע, אם אני לא טועה, כן, הצהוב זה הפתקים הקטנים האלה שנעלמים ולא רואים אותם, והאייקון הזה שנראה כמו שורש, הוא מפעיל, מקפיץ לכם חלונית של אטו, כתיבה מעוצבת וכל דבר שאתם כותבים פשוט מופיע פה, בעיקר נוסחאות, אם אתם משתמשים בוויריס אז זה גם יודע להציג כתיבה של וויריס, ולפעמים זה נחמד ושימושי למרצים כשנותנים הערות לסטודנטים, ועל הפיתוח הזה הוספנו בשנה האחרונה עוד אחד שכולל את הפיתוח שהרגע הראיתי ופיתוח חדש, זה היכולת לעשות בדיקה של שאלות רוחבית במטלה, יש לנו קורסים גדולים, ואנחנו איכשהו מממשקים את המנגנוני סריקת מחברות לתוך רכיב מטלה, אני יודע שמוסדות מסוימים עשו את זה, וההגשות של הסטודנטים בקורסים מאוד גדולים
עולות לתוך המטלה, ואז אפשר למעשה לחלק בין עוזרי הוראה, את הבדיקה של המטלות, של המבחנים, הגשות, כל אחד לא יודע איך שתרצו לקרוא לזה, אפשר לארגן המרצה שמוביל את הקורס, מייצר לעצמו שהוא מאגר של הערות, הערות לבודקים, שהבודקים יכולים להשתמש בהם אחר כך, כשהם עוברים על השאלות, הערות לא רק מילוליות, גם עם ניקוד, ויש לנו פה מנגנונים של צבירת ניקוד, או עשרת ניקוד, מהערות שאתה יכול כעוזר הוראה לגרור מצד שמאל, ולהוסיף אותם על המסך לתלמידים, לסטודנטים, כשאתם בודקים את המטלות, אז זה גם דבר מאוד נחמד שזמין, ואתם מוזמנים להוריד, יש לי פה את הלינק דאונלוד, נשמח לקבל הערות ומשוב מכל מוסד שמשתמש בזה. אחרון לפי דעתי, בדברים שרציתי לדבר עליהם, היה כנס מאוד מרשים, בינלאומי, בברצלונה, ממש לפני כמה חודשים. אפשר לראות פה למטה, 835 משתתפים, היה דחוס מאוד מאוד מאוד, ומאוד מעניין, הייתה גם מסיבה מאוד גדולה באחד מהימים, אפשר לראות פה כמה תמונות נבחרות, ומה שאני חושב בכל זאת יכול לעניין אתכם, מעבר לזה שאתם אולי תהיו סקרנים להופיע ולהצטרף שנה הבאה, או להציג דברים שעשיתם, או לראות מה עשו בעולם, היו 124 מצגות שונות בהרבה תחומים, ואני חושב כמעט רובם כבר עלו, ההקלטות שלהם עלו, ליוטיוב, והן זמינות כרגע לכולם בצורה חופשית, אז הלינק שנמצא פה מאחורי התמונה שלי, אני הצגתי גם כן איזה משהו שפיתחנו במכון ויצמן, אז הלינק הזה מקפיץ אתכם ליוטיוב עם רשימה מאוד ארוכה של כל מה שהיה שם, למעוניינים בהרחבת דעת, ממליץ בחום, ואני חושב שזה פחות או יותר כן. אלה הנושאים שאני לפחות רציתי להציג ולדייק. אפשר לפתוח כרגע את כל הדבר הזה לאיזשהו שאלות ותשובות, איזשהו דיון, אולי מישהו ש... רגע, בוא ננסה לראות אם היה לי פה עוד איזה התחכמויות קטנות בצ'אטים. לא בצ'אטים, בשאלות. נדב, שאלו אם יש ריברט ל-H5P שהמלצת, אמרת שיש כימון... מה זה ריברט? אוקיי, סליחה, אני אסביר את זה. אפשר להמיר מ-H5P צד שלישי לליבה. נכון. שואלים האם יש הפוך. אני המלצתי להשתמש בריוז, להוריד קובץ H5P, להעלות אותו מחדש. אתה מכיר כלי אחר? לא, אני לא מכיר. ההמלצה שלך היא בטוח נכונה, אבל היא גם הרפתקה לא קטנה, נראה לי. לא יודע אם אפשר. כל מי שמצא את עצמו תקוע בתוך ה-H5P activity, זה שמגיע עם הליבה, אני חושב שזו הזדמנות לעודד אותו, לעזור לנו לקדם פתרון לזה בליבה. במקום לברוח מהמצב המביך, לעזור לנו לקדם פתרון. אני גם מסכים. כן, נכון? כן. אז אני עוד סקרים קטנים, חמודים, לפני שאנחנו נעבור לדיון. אחד מהסקרים הראשונים זה תוספים צד שלישי. כמה תוספים צד שלישי אתם משתמשים במערכת שלכם, אז יהיו כאלה שיש להם מערכות עם מעט יחסית, והשדרוג יהיה להם בטח הרבה הרבה יותר קל, ויהיו כאלה שגם משתמשים בהרבה, וגם אולי אפילו פיתחו בעצמם, אז זה שדרוגים שלוקחים הרבה יותר זמן, ובואו נראה, 23% כבר ענו, מתוך כל מי שמשתתף כרגע, לאט לאט, אתם יודעים או לא יודעים. אני לא יודעת. זהו, אתם לא בדיוק, אני לא בטוח שכל מי שנמצא פה יודע או לא יודע. אז בואו, אני חושב שאני, אני רואה שכבר עוד קצת, כן, עונים, 30%, בואו נראה. 35%, גדל, אוקיי, וואה. טוב, יאללה, אני משחרר, end poll. share result, בבקשה. אז אפשר לראות שיש לנו פה הרבה יותר מוסדות שגם משתמשים בהרבה תוספים וגם שגם עושים פיתוחים בעצמם,
ופה בטוח, זה משהו שמגדיל את הכמות זמן שנדרשת לעבור גרסה. גם לחכות שיהיו לנו תוספים אולי עם גרסאות עדכניות, וגם אולי בעצמנו אנחנו צריכים לשדרג תוספים שלנו, וכל הבדיקות QA לראות שהכל בסדר, אז תהיו סבלניים עם ה-IT שלכם, שעושה את התהליך הזה. Much appreciated. Stop sharing. בואו נעבור לעוד איזשהו אחד נחמד, שגם כן עולה מדי פעם. איפה אתם מאחסנים את המודל שלכם? האם זה און פרמיס בתוך המוסד שלכם, או שזה במקום מרוחק, או באיזשהו ספק מודל, או בענן, אחד מהענן. יש הבדל קצת בין אצל ספק או אצל ענן, אבל אני החדתי את זה פה, לא רציתי להיכנס לדקויות האלה. היא בשנתיים האחרונות לפחות, שכזה שיח של IT, עוברים לענן, וחלק עברו, חלק לא, ויש את הסיבות למה כן, למה לא, אז אני סקרן, בוא נראה, 40% כבר ענו, אני חושב שמי שיודע ענה, share results, זה המצב, לפחות של מי שנמצא כאן, משתתף איתנו במפגש, בהקשר הזה, לידיעתכם ככה הכללית, אז stop sharing, ותחכמות אחרונה, איזה ארכיטקטורת מודל אתם משתמשים, כלומר, האם יש לכם שרת אחד שמחזיק הרבה שנים, או שיש לכם מערכת מודל, אינסטנס מודל לכל שנה? זה גם משהו שכולם תמיד סקרנים לדעת מה מתאים, מה פופולרי, למרות שבסוף אתם עושים את הבחירה בהתאם לצרכים שלכם, אוקיי, 38-40% ענו, עוד מישהו יודע, זה משהו שנראה לי קל לכם לדעת, גם אם אתם לא IT. 43%, קדימה, אחרונים, 4, יאללה, אני מסיים, end poll, show results, כן, זה 72%, יש להם מערכת אחת שמחזיקה את כל השנים, זה תלוי באמת בגודל של המוסד, אני חושב, בסופו של דבר, ככל שיש הרבה הרבה יותר פעילות, נדרשים, עולה הצורך יותר בצורה ברורה להפריד. אני לא יודע, זה לא מופיע פה בסקר, זה גם יכול להיות רלוונטי, אבל אני שם לב למגמה שמתפתחת, שזה גם לא כל שנה, אלא לפי גרסאות המודל. אהה. ההפרדה מתבצעת דווקא ברגע שמחליטים לשנות גרסה, ולא דווקא בשנה קלנדרית. זה גם משהו שכך התחיל להתפתח לאחרונה. הבנתי, מעניין. יש עוד איזושהי שאלה שאתם רוצים שאני עכשיו אשאל את כולם, ננסה לעשות איזה סקר זריז, שהוא משהו שיכול לעניין, כדי לדעת מה קורה במוסדות אחרים? נדב, לא כסקר, אבל אם כמה סימנו שהם עברו למודל 4, אני מבינה שחלק סימנו בטעות, כתבו בצ'אט. כן? היו איזה חמישה. חמישה סימנו בסקר הראשון. אם יש מישהו פה שיכול לחלוק שלום. חוויות. שלום, נכון? אתם עברתם, אם הוא פה. כן, אני כאן. אהלן. אהלן, אנחנו עברנו בתחילת שנה למודל 4.0, מתלבטים כרגע לגבי הקפיצה ל-4.1, אני מבין שהתשובה היא כרגע לא. התשובה שלי היא כן, כן? התשובה שלך היא כן. אתה רוצה להיות בגרסה הזאת, זה גרסת LTS, שאפשר להתקע עליה ולקבל security patches. כן, אנחנו אבל צריכים לבדוק אם ראשים יודעים לדבר איתה ועוד כל מיני דברים. וכל מיני סוגיות כאלה, אני מניח שברגע שראשים יגידו כן, אולי נעבור. אני יכול שנייה לשתף חוויה מהמעבר לארבע שהיה לא פשוט מבחינת המשתמשים שלנו. הם מאוד מאוד מתקשים, חלק מהדברים גם שאלתי, הנראות של קבצים, אתה יודע, הם רגילים ש-PDF הוא כזה ו-Word הוא כזה ופתאום הכל אחיד. כן, לא נעים. אנחנו עברנו לערכת עיצוב, LearnR, שהיא הכי קרובה לפורצון, שבה אנחנו משתמשים כמה שנים,
וגם בה יש כל מיני סוגיות. אחת הניכרות שבהם היא, ואולי זה עלה כאן כי התנתקתי לחלק מן הזמן, הבלד קלאמפ שנעלם. אני לא יכול... לא, לא, הוא לא עלה. הוא לא עלה. הם החזירו אותו ב-4-1. הם הוסיפו אותו? כן, הוא למעלה. הבנתי, אז זה עוד מוטיבציה כן לעבור ל-4-1, כי הם מאוד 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 מלינים על זה. עוד כל מיני דברים של נראות, פונקציונליות, מאוד קשה להם המעבר הזה מגלגלי שיניים לפתאום חלוקה אחרת, אבל אני דווקא מברך על המהלך הזה, אני חושב שהוא דווקא נכון. למרבית הדברים הם יצטרכו להתרגל, אבל המעבר הוא לא פשוט, נדרשנו לא מעט סדנאות, הדרכות, הכשרות, ועדיין אנחנו נאבקים סביב הפניות, זה תהליך, זה בסדר. גם לסטודנטים או שרק המרצים? גם הסטודנטים, נניח היה להם קשה החלק הזה שסרגל צעד עם הבלוקים צריך לפתוח אותו, הם ממש לא מצאו את פתיחת סרגל צעד כדי להגיע לכל מיני בלוקים, נורא נורא הסתבכו עם זה, באופן מפתיע, דווקא זה היה חשבתי שסטודנטים הסתדרו עם זה בצורה טובה, אבל היה להם מאוד מאוד קשה, אבל כמו כל מעבר, זה תהליך, אני מניח שבשלב מסוים כולם כבר הסתגלו לתפקוד החדש. וואו, מסכים. זה צפוי, זה צפוי, כי זאת הייתה גרסת שההשקעה בה הייתה ב-user experience, לכן באמת האימפקט שלה הוא יהיה פחות בחלק הפיתוחי ויותר בחוויית המשתמש. שם אתם תרגישו את המעבר. אתם תקבלו פידבק מהמשתמשים, בעיקר. כן, הרבה מוסדות, היו להם הרבה חומרי הדרכה שצריכים כנראה לעבור איזשהו התאמה. התאמה מחדש. נכון, נכון. זה גם כן סוגיה. המון המון התאמות בחומרי הדרכה קיימים להתאמה, סדנאות להתמצאות מחדש, דורש הרבה מאוד שינויים, אבל בעיניי זה מבורך. אנחנו בדרך כלל נוטים ללכת למהלכים אמיצים של כן ללכת לגרסאות חדשות. ואיזה גרסה הייתם קודם? מאיפה שדרגתם? היינו ב-3.11. הבנתי. אז דבר נוסף שהיה מאתגר להרבה, זה שהצ'קבוקסים של השלמת פעילות ברצף הוראה בקורס, בדרך כלל היו צ'קבוקסים בצד שמאל, על יד כל פעילות שהשלמת או לא השלמת, וזה נעלם, ועכשיו יש כפתורים. והיה בכל העולם, היה שיח נגד המהלך הזה, אז יש איזשהו... מנגנון, חוויתם את זה? זה משהו ש... כן, במובן מסוים, בצורה יחסית מינורית, זה לא בא לידי ביטוי בולט. אוקיי, מעניין. אחד הדברים שכן היו מאוד, לא ידעתי כמה הם בשימוש, הקטע של האינדנט, של ההזכה, פנימה. כן. פשוט אנשים סידרו ויזואלית את הדברים, ועכשיו... אין את זה. לא קיים. ירד, כן. כן, כן, אז... סוגיות כאלה של הסתגלות, שבסופו של דבר מוצאים את ההתאמות, אבל הם מאוד מקשים על המעבר. אני חושב שאנחנו באמצע סמסטר כבר פחות מקבלים תלונות, אבל עדיין, זה איזשהו מהלך, שמי שעושה את המעבר לגרסה 4 או 4-1 צריך להיות מוכן אליו. חשוב מאוד מה שאמרת, כן. כן. יכול להיות שהתלוננו על ה... טוב, משהו שהקבצים, אותם אייקונים, אז אפשר לדרוס את זה בסים, את האייקונים הספציפיים האלה. אני אשמח לדעת אם יש דרך לדרוס. לא, כן, מוסיפים פיקס קור לסים, והוא פשוט משתמש בזה, במקום בפיקס שבליבה. אלא אם כן משהו השתנה. אתה קיבלת אייקון אחיד לכל הקבצים, זאת הבעיה. וואו, אוקיי. הפיקס כבר לא מחזיר... באסה. כן, נכון. גם לאנגלית? גם אצל כולם? אצל כולם. לא קשור לעברית. אף אחד לא מתלונן. העולם? התלוננו, מיקי, אמרתי קודם, אני רק לא מצאתי עדיין את המקום, את השיח סביב זה, אני אמצא. נמצא ו... לא יודע. זה פשוט מתח בין אנשי UX, UI, שחושבים... באיזושהי תפיסה מסוימת לבין קהל שרגיל למשהו אחר. או שפספסו פה משהו, קשה לדעת. אני בטוח אבל שזה פתיר, זה לא שזה, כאילו, למי שיש לו כוח תכנות, קידוד, במוסד שלו, זה פתיר, כמו שליאור קודם אמר, פונקציה כזאת או אחרת, אפשר להחזיר את זה, זה לא... שאלה, רוצים שמודל בעצמו יכניס את זה בליבה. לא,
משהו אחר. טוב, מעניין. עוד מישהו שעבר ל-4.0 ופספסתי אותו ויש לו תובנות? גם כן? לא. מעניין, טוב. נושאים אחרים שלא קשורים לחוויות של 4.0 אחרי כל מה שראיתם היום? עוד סוגיות שאתם רוצים לשאול, לעלות ולדבר עליהן שקשורות למעבר שנה, שזו הזדמנות עכשיו אולי לשמוע דעות של אחרים? מעולה. וסקרים, אין לי עוד סקרים. בהקשר של מעבר שנה, נדב, אתה יודע כן. מה המצב אצלנו, ואנחנו 25% בסקר שלכל שנה יש שרת נפרד משיקולים כן. של סיסטם, שאני כן. עוד לא מבין אותם לגמרי, אבל הם כאלה. והאם משהו בגרסאות החדשות... בגרסה החדשה מאפשר קלות יחסית של העברת חומרים, או עדיין אנחנו נדרשים, אם אנחנו לא מדברים על פיתוחים חיצוניים, לגיבוי, שמירה, שחזור, או איזשהם שיתופים שהופכים את העניין לקל יותר? לא. לא. הוסיפו לאדמיניסטרטורים אדמין פריסט, שאתה יכול לקחת, לגבות את כל ההגדרות שלך מאינסטנס מודל אחד, ולהעביר את זה לאינסטנס מודל אחר. אבל עדיין את כל הקורסים, אבי הדגים קודם משהו שאני מקווה שלא יפחיד את כולם, את הקומנד ליין, הממשק שאנשי IT בדרך כלל יכולים להגיע אליו, ואז אפשר לעשות גיבוי של קטגוריה, של קורס, בצורה מסיבית ממערכת אחת, ולשחזר את זה אולי למערכת אחרת, אבל בקיצור בליבה אין איזה משהו מיוחד. אני גם לא מצווה להפעיל את ה... את החלק הזה פספסתי, אבי, אני אולי אפנה אליך אחר כך ישירות כדי לקבל הפנייה, כדי לחבר את זה לסיסטם שלנו, כי זה סוגיה שהיא אתגר כל שנה. העברות וגדלים, וכן מצליח להם במגבלות, זה ממש סוגיה. אבי, אני חושב שאתם גם פיתחתם... כן, בדיוק, אז אני אנצל שנייה את הפורום. תנצל, זה אחלה... אני אנצל את הפורום, לא ייקח אבל קרדיט, זה חייב להיות בצד שלישי. אל תשתמשו בקבצים בצורה ידנית, זה ממש מתסכל. אם אתם כבר בקבצים, ממליץ מאוד בחום לעבור ל... קבצים של גיבוי, אתה מתכוון. כן, קבצי גיבוי שחזור, תעבדו בצורה אסינכרונית, שהיוזר לא צריך להיות תקוע במסך ולצפות בתהליך השחזור, בסדר? יכול לקבל הודעה, יכול לקבל נוטיפיקציה, ופשוט לדאוג שה-IT ידאג למספיק טסקים שרצים במקביל בשרת הקרונים, ומבצעים את זה באותו רגע. יש דוקומנטציה, יש תיעוד לזה מלא. לגבי העברה יותר יוזר פרנדלי, שהיא לא ברמת IT, יש פיתוחים שלנו, יש פיתוחים של ספקים אחרים, שמשתמשים בווב סרוויסים של מודל, על מנת להציג רשימת קורסים ממספר מודלים, או ממודל ספציפי, והיכולת להחליט לייבא אותם. למרצה, מרצה יכול לראות קורסים שלו באינסטנסים. בדיוק. באינסטנסים אחרים. זה יודע לזהות את המרצה באינסטנסים אחרים, להגיד, אוקיי, לימדת פה ופה ופה ופה, והוא יכול לבצע חיפוש. שוב פעם, זה תלוי אצל באיזה תוסף. לנו יש אחד, יש לעוד ספקים אחרים, יש גם תוספים, יש גם כאלה בפלאגין דירקטורי. אתם מוזמנים להתנסות, לפנות, אבל בסוף ליוזר, אם אנחנו רוצים לשמור על חוויית משתמש כמו שמודל ממליצים עליה, לכו על תוסף צד שלישי שנותן לכם איזשהו ווב סרוויסז שעושה את העבודה עבור המשתמש, מה נראה לכם יותר טוב, זו החלטה שלכם. הגיבוי שחזור, אם אתם שוב פעם יורדים לרמת קבצים, אסינכרוני. בסדר? אוקיי. אני חושב שאנחנו נעשה בדיקה, יש סבירות מסוימת שנגיע אליכם כדי לבדוק כמה דברים. השתמשנו בפתרונות צד שלישי בחלק מן הזמן, אבל זו סוגיה שעולה שוב ושוב, אז ככל הנראה נגיע אליכם, אבי. נשמח לעזור לכולם. אז התוספים שאבי מדבר עליהם נמצאים ברשימה שקודם הראיתי, ורצתי עליה מהר מהר כי לא היה לי הרבה מה להגיד, אבל הם שם, אז מי שזה רלוונטי אליו מוזמן להשתמש בכישורים האלה. עוד נושאים אתם חושבים שיכולים להיות רלוונטיים? מעבר שנה לגרסה, שאלות, רוצים להגיד משהו? אתה זרקת את זה כבדרך אגב, אבל כן, האדמין פריסט.
הוא קריטי, מי שכבר יש לו תמיכה ב-3.11 ו-3.10 אפילו, כן. לא זוכר, פשוט להשתמש בזה, לייצא את זה כקובץ, אם יש פה מנהלי מערכת, ולבקש שיריצו לכם פשוט כל האתר כאן, עם כל ההגדרות שכבר עשיתם. בסדר? לא... בטח. זה מקל מאוד על העבודה, זה היה פעם בלוק. נכון. הוא נכנס לליבה, אני לא סגור על הגרסה, אבל הוא נכנס לליבה או ב-3.10 או 3.11, ואפשר להשתמש בו דרך ה-UI, אפשר להשתמש בו בקומן. לא, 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 לא. כן. כן? בדיקה עברה? כן, כן, הכל בסדר, סתם צחקו איתך. כן? אז זהו, אז פשוט תשתמשו באדמין פריסט, יהיה לכם קל לפתוח שנה בצורה הרבה יותר קלה. וזה כולל גם... role assignments וכולי, או שזה אתה צריך להגדיר מחדש בעצמך? אל תגזים, לא role assignment, בסדר? בואו, אני כבר אחריג לכם. הגדרות של קשים לא מגיעים, role assignment לא מגיע, זה לא role assignment, זה יותר נכון, הרול עם עצמם, define roles, בסדר? כן, כן. לא define roles, לא custom profile fields, ולא custom fields לקורסים. רולים, אבל אתה יכול לעשות אקספורט-אימפורט, בלי קשר לזה. מי שיש לו כבר מנגנון אקספורט-אימפורט משלו... לא, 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 בליבה, בליבה יש. אני יודע, מי שיש לו, לא יוכל באדמין פריסט. אדמין פריסט הוא על כל הסטינג, הצ'קבוקסים שאתם עושים בכל מיני קונפיגורציות כאלה ואחרות. מה, כולל בפלאגינים? כן, איפה שהם מפתחים תומכים, כן. מה שנכנס לפלאגין קונפיג ולקונפיג, קצת דיטלס, טכני, שמה. אבי, גם קורט? קורט? התקלת אותי, מיקי. לא, לא יודע להגיד. גם אני לא יודע. טוב, יפה. עוד איזה פינה קטנה. אנחנו מתקרבים לסיום, אלא אם כן עוד מישהו רוצה להעלות את זה שנושא. נראה, לא פספסנו שום דבר. בצ'אט. לא. חושב שלא. אני מקווה שלא פספסתי שום דבר בצ'אט. טוב, ידידיי, אני מקווה שנהניתם. ואני בטוח שגם נמשיך את כל השיח הזה, יש לנו פורומים וקהילות פנימיות במיטל, שמי שנמצא כבר מכיר, מי שלא אולי יכול להצטרף, אלי נמצא פה, אולי אם הוא רוצה זמן להגיד איזה כמה מילים על הדבר הזה, שם אנחנו יכולים להמשיך כל אחד לקבל סיוע אחד מהשני, מאיתנו. באמת שנשלח אולי את הלינק לכל הקבוצה להצטרף לקהילה, כן, אולי יש פה סיכום למפגש. אני חושב שגם עלה פה הנושא של מפגש טכני, אז גם זה אני חושב שהם נעשה. נכון, מי שזה רלוונטי נעשה. כן, יותר טכני. וכל נושא אחר שאתם חושבים, אז מוזמנים לפנות אלינו, אנחנו נשמח לקדם אותו ביחד. ותודה לנדב, לאבי, יום מרתק. מי שהשתתף. ולכל המשתתפים כמובן. כן. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה.